עשיתם סולד אאוט למנורה ב-48 דקות? 8,500 כרטיסים, אחי. 48 דקות, אחי. אז כמה סך הכל עשיתם ממנורה? לדעתי זה היה באזור איך זה נתפס לילד בן 19 בראש? אתה פשוט פותח את הטלפון, פותח את הסטורי, ומתחיל לצרוח, אחי. כמה השקעה זה במנורה? זה השקעה של 1.5 מיליון שקל, אחי, היה. אנשים דעתך הפסיקו לצרוד לך? חד משמעית. לא אהבת את המשחק של רובלוקס? לא. כל הכסף שעשיתי בתקופה הזאת, קח את הכסף הזה, אל תיתן לי אותו, ותן לי לעשות דברים שאני אוהב. אתה מתחרט על זה שנכנסת לרובלוקס? כן, אחי. בסופו של דבר זה החבר הכי טוב שלך. איך דבר כזה קורה ולמה עשית את זה? עידן נוח, באמת, היה משפחה שלי. החיבור בינינו, ההתחלתי, כשהתחלתי איתו, לא היה בו שום אינטרס. וזה היה היופי. וזאת למה הסיבה שגם כל כך הצלחנו. התפוצצנו, וזה היה, אני חושב, ההחלטה הכי קשה שעשיתי בחיים. זה כואב, כואב לי. גם הם היו מציעים לי 1 מיליון שקל ולהמשיך לו, אחי. כל היוצרים הכי גדולים עם הכי הרבה קהל שנמצאים בסוכנות, אחי. סוכנות זה הגבלה. אני לא אוהב לחבר רגש ועסק. אני אוהב עסק ורגש. אינדה לא קשור לסיפור הזה של הסוכנויות. אינדה ואני היינו חברים מאוד מאוד טובים. היה לנו טאקל, שהיה כזה טאקל משולש, ביני לבינו לבין עידן. 2 שלמות של אירועים, מארגנים, אגו, קנאה, רצח בעיניים, למי יש יותר גדול. אז מאסטר אוהד, היי! מה איתך מאסטר אוהד? מה שלומך? מה קורה ניצי, אח שלי יקר, מה שלומך? ברוך השם, אז למי שלא מכיר, מאסטר אוהד, קשה לו להכיר. קשה לו שלא להכיר, בכל זאת יוצר תוכן עם כמעט 1 מיליון עוקבים בכל הרשתות החברתיות, ואני ומאסטר אוהד בקצרה מכירים מעולמות היוטיוב. נכון. אני התחלתי אז בזמנו בגיל 11-12 לעצב לכל מיני יוצרי תוכן. נכון. הייתי מעצב רונן ג'יג'י, דה כהן, כל מיני יוטיוברים מאוד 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 מובילים, ומביניהם, האהוב עליי, ואני אומר את זה לכולם, זה מאסטר אוהד. אחי, זה בגלל שאני פה, אחי, אל בבית השכל. כן, אחי, מה אתה חושב? זה בגלל שאתה כאן. אני חושב שככה סתם. וואלה, אחי, יאמר לי זכות ניתאי, תותח על בהכל, אחי. אז אני, תודה רבה, אני מסמיק. כיף, אחי, בכיף. אני מתחיל להסמיק פה. אז אני ומאסטר אוהד עובדים צמוד, מאז מעולמות של היוטיוב, אחרי זה עברתי לעולמות העסקים, היום יש לי חברת מדע ושיווק. נכון. לכל מיני חברות גדולות, ואת אולפני הפודקאסט, האולפן שבו אנחנו מקליטים עכשיו. אחלה של אולפן, שתדעו. אולפן רציני, שגם אגב, מאסטר אוהד עשה פה פודקאסט עם אבא שלו על אמונה, ונדבר גם על אמונה בפודקאסט הזה. הולך להיות מעניין. חייב אמונה, אי אפשר לדבר על דברים בלי אמונה. חייב אמונה בכל פודקאסט. חד משמעית. בסופו של דבר זה מה שמחזיק אותנו. חד משמעית. וגם אנחנו עושים כל מיני עכשיו קמפיינים, דברים כאלה. קיצור, בוא ניגש ישר אל העניין. דבר אליי, אח שלי. קודם כל, לפני שאתה ניגש... קודם כל, לפני שאני ניגש... בוא נדבר קצת לצופים. נדבר קצת לצופים. לאנשים שלא מכירים, אולי יש כאן אנשים בוגרים, מעולם העסקים, או בכללי, קלוש מאוד שלא תכירו. קוראים לי מאסטר אוהד, רונלד, יש לי מלא שמות. אני יוצר תוכן, כמו שניתאי אמר, כמעט 1 מיליון עוקבים. יש לי קריירה, ברוך השם, באמת שעבדתי עליה קשה. הופעתי במנורה, באחת אותו חולון. מילית 6 פעמים את מנורה. נדבר על זה. נדבר על זה. הייתי בפסטיגל לפני 2 ובאמת יצירת תוכן, זאת התשוקה שלי מגיל 13. אז שמע, היום אתה כבר מוכר. נכון. היום אנשים מכירים אותך, אבל בוא רגע, לפני שניגש רגע למה שקורה היום, בוא נדבר על מה היה קורה בהתחלה. איך בכלל הגעת לזה? בסופו של דבר יש לך דמות של קצת ארס. כן. ארס? יותר טרולר, אחי. היום כן. אם אני מביא לך תמונה של פעם צילמתי אתכם, היה לך את המידפייד הזה. המידפייד. הפנסים וכל זה. היית נראה בונה, אחי, אתה לא היית נראה חנון. אתה לא נראה חנון בכלל. למה, אתה אומר שאני היום נראה חנון, אחי? היום אתה לא נראה חנון. אז מה אתה שומע? אתה לא מקשיב. אוקיי. אני אומר שאתה לא נראה חנון, ועוד לפני זה עוד יותר לא היית נראה חנון. היית נראה דוקר. ווואלה, איך בן אדם כמוך מגיע לעולמות היוטיוב, מגיע לשחק בכלל על מחשב, איך התחלת, אחי? איך התחלת? תשמע, את האמת שמאז ומתמיד, כשהייתי ממש קטן, בגילאים ה-8, 9, 10, תמיד הייתי יושב על המיטה ומסתכל על אח שלי הגדול משחק במחשב. בחיים הוא לא נתן לי לשחק, הייתי פשוט יושב לידו ומסתכל וצופה בו. וכשאני יושב וצופה בו, אז אני לומד ואיך הוא נוגע במקלדת, ואיך הוא נוגע בעכבר, ואיך הוא מסתכל, ואיך הוא שומע, ואיך הוא צוחק, ואיך הוא זה, וכאילו, זה היה הרגע הראשון שהתאהבתי בזה, אחי. ממש לבוא ולקחת את הז'אנר הזה שאני צופה במישהו משחק. אז כאילו, זה הרגע הראשון שבאמת התאהבתי במחשב, התאהבתי בעולם של התוכן, של הסטרימינג, של... למה? כבר אז שצפית, עוד לפני שהתחלת לשחק, כבר אז חשבת על זה שאתה הולך לצלם לא לעצמך? חשבתי, אבל זה כאילו, זה שם, אתה מבין? זה תמיד היה שם.
וברוך השם, אתה יודע, מתי שעברנו דירה לדירה יותר גדולה, והייתי כבר בן 13, והיה לי בר מצווה, אמרתי לאבא, אני רוצה מחשב. הוא קנה לי מחשב. ואז התחלתי ממש לשחק משחקים יותר מורכבים, שצריך מחשב טוב אליהם, אם זה היה פאבג'י, אם זה היה פורטנייט, ואם כבר מדברים על פורטנייט, אז בפורטנייט הייתי ממש ממש טוב, הייתי בין השחקנים הטובים בארץ, והחברים שלי שסביבו אותי באותה תקופה אמרו לי, תשמע, וואד, אתה ממש טוב, יש לך אנשים שכבר מתחילים לעשות את זה בעולם ובארץ, תפתח יוטיוב. מתחיל לעשות לייבים. כן, אז היית משחק בקבוצת גיימינג תחרותית בשם פיינס. כן, זה אחר כך, זה אפילו עוד איזה שנים לפני, אחי. אוקיי. כשהייתי בן 13, אחי, בחיתולים, הם אמרו לי, תשמע, אחי, אתה טוב במה שאתה עושה, אתה מצחיק, אתה שנון, יש לך באמת כישרון, ובאמת, יאמר לזכותם של חברים שלי, הם האנשים שכאילו הם איתי עד היום, כן? הם האנשים שבוא נגיד הביאו לי את המוטיבציה להתחיל ולפתוח יוטיוב, ואת הביטחון לעשות לייבים, אחי, אתה יודע, לעשות לייבים, כי ילד בן 13, זה לא משהו קל, אחי, אתה מול אנשים, אתה יודע, אתה מתחיל עם שתי צופים, אחי, שזה אבא ואמא שלך, אחי, ומתקדם קדימה, אחי. ולאט לאט זה נהיה מ-2 ל-5, מ-5 ל-10, 20 וכן הלאה וכן הלאה. וכאילו, בוא נגיד, אם אני יכול לענות על התשובה הזאת חד משמעית, זה באמת הסביבה שסביבה אותי. כאילו, אם אני יכול להעביר כאן ערך כלשהו, תסבבו את עצמכם בסביבה טובה, של אנשים שרוצים שתצליחו, שרוצים שתגיעו רחוק, כי זה אחד החשובים, אחי, אחד החשובים בסביבה, וזאת הסיבה של למה התחלתי. מה המשחק הראשון ששיחקת, פורטנייט? המשחק הראשון ששיחקתי במחשב, וואי, שאלה טובה. לדעתי, זה CSGO. קונטר סטרייק. כן. אשכרה. כן. אני ממש טוב בכל משחק, אחי. כאילו, CSGO, כאילו, בכל דבר שאני, אני גיימר, אחי, יש לי את זה, כאילו, אתה מבין, אני מבין. אבל המשחק הראשון זה לדעתי CSGO, אחי. CSGO הוא הראשון. איזה רנק היית? רנק? וואלה, נראה לי סופרים. בחיים לא הגעתי לגלובל, אחי, אבל הייתי משחק גם פייסיט הרבה. יפה. כן. פייסיט זה כאילו CSGO תחרותי. יפה. יותר. אז התחלת שלב שמה, התחלת לעשות לייבים, סרטונים, מה התחלת בדיוק לעשות? כן, תשמע, זה התחיל כאילו מהלייבים, שהפורטנייט באמת התחיל להיות, אתה יודע, בשיא שלו, שכאילו אנשים הבינו שיש כאן איזשהו עולם של סטרימינג מאחורי האף, כאילו לדעתי פורטנייט זה היה התחלה של סטרימרים בכללי להתחיל ליצור תוכן בלייבים. כן. אלא לא רק סרטונים, אם זה זיגי, אם זה אפק שהיה בזמנו, אם זה עוד המון אנשים שעשו את זה, ואני גם נכנסתי, כי כאילו הייתי ממש טוב, האמנתי בעצמי. וכן, אז כמו שאמרתי, לא עשיתי סרטונים, עשיתי רק לייבים, אחי. 20, 50, 100 צופים הגעתי, ואז שהיה לי קצת יותר קהילה, אז התחלתי לעשות גם סרטונים, כאילו הקטעים הכי יפים מהמשחק, הייתי מעלה אותם כסרטון, כאילו קילים מטורפים ומהלכים מטורפים, ואז כאילו, אתה יודע, היה פורטנייט, גדלתי, גיל 14, 15, 16, ואז הבאתי, בוא נגיד, את התשוקה יותר לגיימינג, כי התבגרתי גם, אתה יודע, מתי שאתה מתבגר, אתה פחות משחק במחשב. אז כאילו אמרתי לעצמי, תשמע, אני מעבר לפורטנייט, אוהבים אותי. גם כששיחקתי פורטנייט, אהבו אותי, אהבו לצפות בי, זה לא רק בגלל שהייתי טוב, אהבו את האישיות שלי. אז לקחתי את זה ופיתחתי את זה. התחלתי לעשות ולוגים במציאות, התחלתי לעשות לייבים של אומיגל, התחלתי לעשות כל מיני לייבים יותר הפקתיים, אם זה היה רונלד, אם זה היה להגיב לדברים, תוכן, ובאמת לתת את האישיות שלי לפרוח. וככה זה התחיל, וזה הוביל אותי עד היום, אחי, אני אותו בן אדם כמו שהתחלתי. כן היו, בוא נגיד, לקיחת החלטות יותר טובות, פחות טובות, אבל זה מי שאני ואיך שגדלתי עד היום. יפה. מתי התחלת, בוא נדבר רגע על כסף. אוקיי. אנשים, מה שמעניין אותה בסוף זה הכסף שאתה עושה מזה. אין בעיה, אחי. מתי ראית בפעם הראשונה כסף ממה שאתה עושה? שהבנת שזה מקום שאתה יכול אשכרה להתפרנס ממנו. כן. תשמע, כעיקרון בחיים לא חשבתי שאני אכנס למשהו שהוא תחביב ואהבה שלי, שאני אעשה ממנו כסף. לדעתי בהתחלה זה היה אבסורדי. מה אחי, אני גם אוהב את זה, גם אנשים אוהבים את זה, וגם אני אקבל על זה כסף, זה כמו, זה המתנה הכי גדולה שלא אם יכול לתת לך. רגע, אז, לפני שנדבר על זה, אז בזמנו, שהתחלת לעשות לייבים, מה אתה שיש לך סביבה שהיא תומכת? אבל מה נגיד ההורים, הבית ספר, שהם פתאום רואים אותך ביוטיוב, עושה לייב, אנשים צופים בך, זה קצת, באיזשהו מקום זה קצת גם מביך. בהתחלה זה כן היה מביך ומוזר, שאני הולך לבית ספר, אמרו לי כאילו מה אתה עושה, וזה, ופה, כאילו אנשים שאני פחות מכיר, אמא ואבא שלי לא הבינו כלום, אח שלי הגדול לא הבין כלום, אף אחד לא הבין כלום. אבל כאילו אני דגלתי והאמנתי בעצמי, שכאילו כל מטרה שאני שמו מולי, אחי, אני אוהב את זה, אני לא נותן לאנשים לשנות לי את הדעת, כאילו אני דוגל במשפט שזה מוזר עד שאתה מצליח, אחי. אתה מבין? זה מוזר עד שאתה מצליח בו, אחי. זה מוזר עד שאתה באמת, אחי, מצליח, כי ברגע שאתה מצליח, כולם רוצים להיות מסביבך, אחי. אתה מבין מה אני אומר? ולפני שכבר ראית את ההצלחה. כן. נגיד, לפני שראית ששם מזה כסף. שאתה עושה כסף ממשהו, אז נגיד שאני התחלתי לעצב גרפי, וזה היה נחמד והכל.
עד שבאמת החלטתי לקחת את זה צעד ברצינות, כאילו יוצר צעד קדימה, כן. עוד לפני שבאמת הרווחתי מזה איזשהו סכום מסוים. אבל ברגע שפתאום הסביבה שלך, אז הסביבה שלי מאוד לא תמכה בי. כן. הסביבה שלי אמרה, מה אתה עושה, מה אתה דפוק, מה אתה פתאום לוקח משרדים, מה אתה פתאום זה. אתה עדיין כאילו, בוא אחי, אתה בן 18, אין לך עדיין כסף בזה. אז כאילו, אני חושב שברגע שאתה מתחיל לעשות כסף, כן. אז אנשים אומרים, וואלה, מעריכים אותך פתאום, נכון. מתייעצים איתך פתאום, פתאום הסביבה שלך משתנה. נכון. לפני שהתחלת לעשות כסף, והיית כל כולך בזה, מה הסביבה שלך אמרה? מה הסביבה שלך חשבה? כן, זה אני אומר, זה כאילו, החברים הקרובים במשפחה תמכו, כן לא הבינו מה הלו"ז, אבל הם ראו שאני אוהב את זה ותמכו. ובוא נגיד שהייתי הולך לבית ספר, שהייתי בכיתה ז', אז כאילו, בכיתה ט' הייתי כאילו, אתה יודע, הולך לבית ספר. אנשים, אתה יודע, אוקיי, מה זה, אני ראיתי אותך שם ביוטיוב, מה אתה עושה שם, אחי, מה אתה קשור לשם, אחי, מה אתה עושה שם, כאילו, אתה יודע, זה כאילו מנסים, אתה יודע, לבוא ולהגיד, אוי, איזה מוזר, מה הוא עושה דברים שאף אחד לא עושה. זה היופי שבדבר. כן. צריך לצאת מהכלל, אחי, בשביל להיות משהו שונה. בשביל להצליח במשהו שהוא שונה. כי אם אתה לא תצא מהכלל, אחי, אתה תהיה רגיל, אחי. איך הגבת בפעם הראשונה? ולהיות רגיל זה להיות מוזר, אחי. בזה אני דוגל גם, אחי. נכון. להיות רגיל זה להיות מוזר. נכון. זה היופי. כן, מה אתה אומר? איך הגבת בפעם הראשונה שמישהו ניסה להצטלם איתך? וואו, זה היה מטורף. זה אני כאילו זוכר את זה עד היום, אחי. פשוט הלכתי ברחוב, ופתאום אמר לי, היי, אוהד, אפשר תמונה? וכאילו שם היה אפל עליי בום, שכאילו, מה? כאילו, מה אתה מצטלם? כאילו, מה אתה עושה, אחי? אני ילד בן 15, כאילו, מה אתה עושה לי תמונה? מי אני שתצטלם איתי בכלל? כן, מי אני שתצטלם איתי, כאילו. זה היה מטורף. זה היה פשוט מטורף. שם הבנתי גם שכאילו, אוקיי, יש פה פוטנציאל, אחי, שאני לא מפסיק, כאילו. זה נותן מוטיבציה, כאילו, זה באמת נותן מוטיבציה, לדעתי, גם עד היום, כאילו, שאני, אתה יודע, כבר אני בסדר גודל שונה לגמרי, שמישהו בא ומחמיא לך ואומר לך, אוהד, אני אוהב אותך, זה נותן לך עודש, לפחות אצלי, כאילו. אז זה כיף, אחי. פשוט זה היה כיף מהרגע הראשון, מהתמונה הראשונה ועד היום, אחי. אוקיי. מתי הרגע שעשית כבר איזשהו סכום של כסף? כן. ואיזה סכום של כסף עשית בפעם הראשונה? כן. ואיך הרגשת? איך הרגשת ממש שפתאום אתה מרוויח מזה כסף? שמע, מעבר ליוטיוב, הייתי שחקן תחרותי גם בפורטנייט, הרווחתי $7,500 משחיות, אז כאילו הכסף הזה שהשגתי מהפורטנייט, הסברתי להורים שלי, תשמעו, אני מתחרה, יש כזה ענף שקוראים לו אי-ספורט, זה כאילו אינטרנט ספורט, זה תחרויות בגיימינג, ואתה יכול לזכות על זה כסף, אנשים כאילו כבר ממש שמים על זה פרייז פולים. אז הייתי ממש טוב, זכיתי $7,500, היו עוד אנשים שהגיעו ל-20,000 ו-40,000 דולר, לא, סך הכל. סך הכל? ואז כאילו, אתה יודע, כאילו, קניתי עם זה מחשב ופה ושם, ואז אמא שלי ואבא שלי אומרים לי, מה, כאילו, מאיפה אתה משיג את הכסף וזה, והחברים שלי, בואנה, איזה כיף. ואז כאילו, כשהתחלתי להשיג מזה כסף כבר, אז אנשים כאילו באו אליי בבית ספר, בואנה, אחי, כמה עשית השבוע, כמה עשית פה? כאילו, מהתחרויות, כי אנשים כבר היו ממש invested to it, כאילו, ממש מושקעים בזה. זה היה, בוא נגיד, הכסף הראשון שזה היה מהתחרויות, אבל מתי שהכסף הגיע מהיוטיוב זה היה שונה לגמרי, כי בסופו של דבר, תחרות אתה מוכיח את עצמך, יוטיוב אתה עושה את זה כי אתה אוהב את זה, ואתה גם מתוגמל מזה, אז זה היה מטורף, כאילו, אני זוכר שהיה איזה חודש מטורף בגיל 16, שעשיתי 10,000 שקל, אחי. וזה היה חודש שהבנתי שכאילו... 10,000 מיוטיוב או גם מהזכיות? מהיוטיוב, רק נטו יוטיוב, מהתרומות, מהצפיות, מהכל, כאילו, מהחברי מועדון. וכאילו זה היה הרגע והיום הראשון שבאמת אמרתי לעצמי, תשמע, יש כאן משהו שאני גם אוהב לעשות אותו, גם אנשים אוהבים לצפות בו, וגם אני מתגמל ממנו, כאילו, מתפרנס ממנו. אז אמרתי, בוא'נה, אחי, זה תודה, כאילו, כל יום בבוקר אמרתי, תודה, אחי, מזמורת תודה, אחי, כאילו, זה היה מטורף. וזה היה פסיכי, אחי, זה פשוט היה פסיכי, אחי. מה קנית ב-10,000 האלה? תשמע, אני דגלתי בלא לקחת כסף מאבא, מאמא, מסבא, בסבתא. מאוד אהבתי להיות עצמאי, אז כאילו, נגיד את המחשב השני שלי, כאילו שהמחשב הראשון מהבר מצווה היה תחת, כאילו היה לא טוב. כן. אז קניתי מחשב חדש, באיזה 15,000 שקל, אחי, עם כל הכסף שהיה לי, כי אמרתי, תשמע, אני מאמין בזה, ואני רוצה להצליח, אחי, אני באמת רוצה להצליח. וכאילו היה לי מחשב ממש קשה, השידורים לא היו באיכות טובה, ואז כאילו ברגע שקניתי מחשב, זה היה ממש כאילו מיילסטון, זה היה מטרה שאמרתי לעצמי, אוקיי, יאללה, אחי, אני עושה את זה, אני משקיע, וזה נותן לי עוד יותר דחף והצלחה. גם פתאום האיכות חיים שלך כזה השתנתה. כן, פתאום, בוא'נה, אחי, הכל רץ חלק, איזה כיף, הצופים אוהבים, וזה היה מטורף, וגם אם זה היה הראשון נהיגה שלי, שאמרתי לאמא ולאבא, אל תתנו לי שקל, כאילו.
אני עושה הכל לבד, כאילו, וזה גם היה סוג של מעבר למטרות העצמיות של להשקיע, בוא נגיד, בעסק שלי ובעצמי, לצופים, זה היה מטרה עצמית של, אתה יודע, כאילו, לתת נחת ואמא ולאבא, כי היום, אחי, ילדים בני 16, אם אתה לא הולך למלצר או לעבוד באיזה משהו, אחי, תוך כדי הלימודים, לממן רישיון היום, אחי, זה יקר רצח, אחי, זה יכול להגיע לעוצמות של 10 ומעלה. נכון. אז כאילו, ממש אמרתי לעצמי, כאילו, אל תיגעו בזה, אני משלם על הכל, אני רוצה לתת בראש ולתת לכם נחת. תנו לי, אני אוציא את הרישיון, תנו לי, אני אקנה בגדים לעצמי, תנו לי, אני אקנה אוכל לעצמי. וזה היה פשוט, אתה יודע, מטרות קטנות שמקדמים את עצמך באמת למטרה הגדולה של איפה שאני היום, אחי, באמת לבוא ולהיות עצמאי. אתה מבין? מטורף. כן, באמת מטורף. אז רגע, אז אני חושב שהרבה שהם צופים מהצד, אומרים לעצמם, וואלה, מה זה קל. הוא סך הכל עולה ללייב בערב, משחק משחקים, מצלם את עצמו, מעלה את זה לרשת, ווואלה עושה מזה כסף, עושה מזה פתאום 10,000 שקל, 20,000 שקל, 30,000 שקל. ואני חושב שאנשים לא כאלה מבינים כמה תכלס כסף באמת עושים מיוטיוב. כן. זה באמת רווחי, כמו שזה נשמע? תשמע, יוטיוב זה לא פלטפורמה קלה בכלל, בכללי להיות יוצר תוכן. להיות יוצר תוכן זה לבנות את עצמך מחדש כל הזמן. כל הזמן דברים משתנים, כל הזמן הצופים רוצים דופמין, דברים חדשים, ולאט ולאט שהזמן עובר גם זה נהיה עוד יותר ועוד יותר קיצוני. אז אם באמת אין לך איזשהו באמת כישרון, אישיות מעניינת, אתה לא יכול להצליח, אחי. אתה לא יכול להצליח, כי המקום הזה, יוטיוב, זה מקום מאוד תחרותי. אם אתה לא תבוא ותוכיח את עצמך, אחי, אתה לא יכול לבוא ולהתפרנס מזה, אחי, זה לא עובד ככה, הקהל לא טיפש. המפרסמים גם, אם זה האנשים שנותנים לך את הקמפיינים, את הדברים האלו, הם רוצים משהו מיוחד, אתה חייב להבדיל את עצמך, אתה חייב להיות מיוחד, אתה חייב לעשות תוכן שאף אחד לא עושה. ויחד עם זאת, זה גם דברים שעולים כסף, זמן ומחשבה, ואם אין לך את זה, זה קשה מאוד. אני נגיד, שהתחלתי בגיל 13, לא היה לי כלום, לא היה לי שקל על התחת. אני הייתי טוב במשהו, התפרנסתי מזה, לקחתי את הכסף הזה, השקעתי בעצמי שוב, עשיתי עוד כסף, השקעתי בעצמי שוב. זה כל פעם אותו לופ, אחי, בשביל לעשות עוד יותר כסף ולבנות את עצמך מחדש ולעשות דברים איכותיים וגדולים יותר, אתה חייב לקחת את הסיכון הזה של להוכיח את עצמך, כאילו. עשית את זה כבר, לעשות את זה גדול יותר. עשית את זה כבר, לעשות את זה גדול יותר. ואני בטוח שזה לכל יוצר תוכן כאילו שפה סופג, כאילו, אם זה מהגדולים אל הקטנים, כאילו. כן, מיסטר ביסט, כן, זו דוגמה טובה. שהוא היוטיובר הכי גדול בעולם, כן. הוא אמר בדיוק מה שאתה אומר. כן. הוא אמר שאם אני עכשיו עשיתי סרטון וקניתי למבורגיני, כן. ושברתי את כל הלמבורגיני והכל, זה אומר שסרטון הבא אני צריך לקנות מטוס פרטי. כן. אתה מבין? זה כאילו... אחי, עוד מעט הוא יטוס לירח, אחי. כן, כאילו, הוא תמיד, אתה צריך להתעלות על עצמך מהסרטון הקודם שעשית. נכון. וזה עבודה לא פשוטה. זה לא קל. זה עבודה לא פשוטה. אני, אחי, יאמר לזכותי, אחי, היו ימים, אם זה אפילו בימים האחרונים, אני לא ישן, אחי. אבל אני לא ישן, כי זאת התשוקה שלי. מתי שיש לך אש בעיניים, אם זה להיות השחקן כדורגל הכי טוב, אם זה להיות הכדורסלן הכי טוב, אם זה להיות המתמטיקאי הכי טוב, אם זה להיות כל דבר הכי טוב, אתה לא ישן בלילות, עד שתצליח לעשות את זה, אחי. אתה מבין? מה אתה עושה שאין לך רעיון? ואתה יודע שאתה, נגיד, לא עולה את הסרטון חודש. קשה מאוד, אחי. אתה חייב לעלות סרטונים, אחי, אתה לא יכול... בוא נגיד, להיות יוצר תוכן, אתה צריך גם לצרוך תוכן. הטיפ, לדעתי, הכי טוב שאני יכול לתת ליוצר תוכן אחר, זה לצרוך תוכן. אני חושב שהיום יוצרי תוכן צורכים אפילו יותר מאנשים רגילים שצופים. כן. אני חושב שיוצרי תוכן צורכים הכי הרבה תוכן. אם זה סרטונים ארוכים, אם זה סרטונים קצרים, אם זה בפלטפורמה ABC, אחי, אינסטגרם, טיק טוק, יוטיוב, צורכים. כי אם אתה לא תצרח ותבין מה חזק, אתה תאבד, אחי. חד משמעית, אחי. אתה תאבד, אחי. חד משמעית. אני יכול לאמר לזכותי שלקחתי המון השראה מחול, ואני פשוט יודע שהאישיות שלי מתאימה לדברים האלו, אחי. אני יודע שאני טוב, ורעיונות שבאים מחול, סלש מחברים, סלש מהראש שלי, אני יודע שאני יכול לשים את עצמי בכל סיטואציה. יום אחד אני יכול להיות שף, יום אחד אני יכול להיות גיימר, יום אחד אני יכול להיות כדורגלן, כדורסלן, מיליון ואחת דברים. אתה פשוט צריך את הרעיון והקונספט הנכון. וזה לא פשוט, אבל הטיפ הכי טוב שאני יכול לתת לדבר כזה, זה לצרוך תוכן. שמע, אני והצוות שלי, כל הזמן באינסטגרם, תכנס לנו לפרטים, באינסטגרם יש לנו קבוצה, כל הזמן אנחנו ברילסים, רואים איזה טרנד, מה עובד הכי חזק, מה זה, פתאום יש פה משהו של קצביה, ויש לנו כל בתחום הקצביה, ראינו מישהו מחו"ל, ראינו מישהו מארץ. אתה יודע, מעבירים, ואז פתאום הראש שלך מתחיל לחשוב. כן. הוא מתחיל לחשוב תמיד, אתה מבין? וזה חד משמעית נכון, אבל בוא נדבר רגע על אמרת קמפיינים, ואמרת גם יוטיוב. כן. מה יותר רווחי לך? עכשיו, בן אדם בא לך עכשיו, חברה בא לך עכשיו לקמפיינים. כן. מה יותר משתלם לך להשקיע?
היום ביוטיוב בישראל אתה יכול לעשות סכומים כמו שאתה עושה בקמפיין אחד? אוקיי, שאלה טובה ממש. אני יכול להגיד היום כיוטיובר, שאתה לא יכול להתפרנס רק מיוטיוב. אתה לא יכול, אחי. זה שונה מחול, כי אני אסביר לך גם למה, יש משהו שקוראים לזה מוניטיזציה, יש משהו שקוראים לו CPM, בגלל שהקהל בארץ הוא קטן, יש אולי 1,000,000 משתמשים של יוטיוב בארץ, ואני מגזים, אחי, יכול להיות שיש גם הרבה פחות. אז יוטיוב רואים את זה אוקיי, יש כאן קהל קצת, אני אשקיע בפרסומות קצת, כי אין פה קהל גדול כמו בארצות הברית, שזה עשרות מיליונים, אחי. ואין לי מה להשקיע הרבה כסף על יוצרים פה בארץ, כי זה פשוט לא משתלם לי, כאילו כפלטפורמה, אז נגיד פה אתה מקבל 1,000 צפיות 3-4 שקל, בארץ, בחול אתה מקבל 12-15 שקל על 1,000 צפיות, אתה מבין? זה משמעותי שונה, אחי. זה כפול 2 כמעט. כי זה כפול 2, כפול 3 אפילו, אחי, זה משוגע. אתה חושב שאם יוטיובר עושה 10,000, שם הוא יכול לעשות 30,000, אחי. מטורף. או 40,000, אחי. זה שונה לגמרי. וזה נטו כי הגודל הקהל הוא יותר גדול, וגם... זה אם לדוגמה, אם אני אעשה בארץ תוכן לחול... גם התחרות יותר גדולה. כן. מעבר לזה שקשה להיות יוטיובר בגלל הפלטפורמה, גם קשה להיות יוטיובר בגלל היוצרים פה. נכון, גם התחרות של אותם בעלי עסקים יותר גדולה על כמות הקהל שצופה לך עכשיו בסרטון. מי היוצר הכי טרנדי, במי אני אשקיע. אבל רגע, אני אסיים עם היוטיוב. להיות יוטיובר ולהתפרנס רק מיוטיובר זה בלתי אפשרי. אני כבר אומר לך, זה בלתי אפשרי, אחי. תעשה את הסרטונים הכי מושקעים, תעשה הכי הרבה צפיות בארץ, בלתי אפשרי. הסכום כסף שאתה עושה בחודש מיוטיוב, מהמוניטיזציה, מהדברים שאתה עושה, זה כסף שאתה תשקיע על הדברים שלך, על הצוות שלך, על האורחים שלך, על המעצבים שלך, על הרעיונות שלך, על ההפקה שלך. זה הכסף הזה. מאיפה המקורות פרנסה האחרים שאתה יכול להתפרנס עם הכוח פרסום והאישיות שלך שצברת, שמכירים אותך, אם זה מוצרים, לדוגמה, אנחנו הוצאנו עכשיו משקפיים עם אופטיקה אלפרין, יש לי חולצות וכובעים. אם זה קמפיינים, כמו שאמרתי, אני עוד שנייה ארחיב על קמפיינים, אם זה אירועים, הופעות, ונרחיב גם על זה, זה ככה, אחי, אי אפשר. אי אפשר להתפרנס רק מיוטיוב, וזאת הסיבה גם שאנשים גם ממסחרים טיפה יותר את התוכן. עכשיו, עוד משהו שאני רוצה לומר, שיש פלטפורמה בשם קיק, שאני אדבר עליה עוד מעט, שזה לדעתי, בוא נגיד, האקזיט. שזה ה-game changer שמשנה לך את כל התפיסה ליוטיוב. game changer. כן. אז עוד שנייה אני אדבר על זה. אז רגע, בוא נדבר פרקטית. פרקטיקה. יש לך סרטון שהגיע ל1,000,000 צפיות ביוטיוב. כן, טוב שאמרת, כי רציתי לדבר על זה, אני רוצה להראות לך, אחי, כמה סרטון שהגיע ל1,000,000 צפיות. 1,000,000 צפיות. שאין כאלו כמעט בארץ, אחי, ליוצרים הגדולים בארץ יש 1,000,000 צפיות, שזה סרטון גם של 16 דקות, אחי. 1,000,000 צפיות זה כמה זה מהאוכלוסייה של ישראל? 12.5% מהפופוליישן בישראל. מכל האוכלוסייה. זאת אומרת שגם אם אנחנו, אתה יודע, אתה מוריד את הסקנים, אתה מוריד זה, קהל שלא רלוונטי אליך, זה כמעט כל אבל אתה חושב שיש גם אנשים שצופים בזה שוב, אתה מבין? ושוב ושוב ושוב. אוקיי, אז שמע, סרטון שהגיע ל1,000,000 צפיות. אוקיי, נדייק גם ואני אגיד לך בדיוק כמה צפיות. הגיע ל1,032,233 צפיות. העלה אותי 10,000 סאבים, 121 שעות צפייה. וואו, 121,000. 121,000 שעות צפייה. והניב לי סכום של, זה טוען, 10,910 שקל. מה? כלום, אחי. פאקינג כלום. סרטון של 1,000,000 צפיות בחול, סרטון אחד של 1,000,000 צפיות בחול, אחד. תשקיע אותו, לא יודע, שבוע, 1,000,000 צפיות. 30,000-40,000 שקל. אתה עשת מסרטון של 1,000,000 צפיות ביוטיוב, כן. 10,000 שקל. אחי, וזה פאקינג כלום. וכמה השקעת על הסרטון הזה? את האמת שזה ספציפי סרטון שלא השקעתי בו הרבה, זה פשוט הקונספט היה ממש טוב, אבל בוא נגיד, בשביל להגיע לנתונים כאלו, זה פעם באף פעם, אחי. זה פעם באף פעם, אחי, זה קשה. אתה צריך להשקיע עשרות אלפי בשביל להגיע, אם לא, לדוגמה כמו הסולטי, זה מאות אלפי, אחי. שזה לא רווחי, אחי. אתה מגדל את הקהל הזה בשביל להוציא אותם החוצה. עכשיו בוא נדבר רגע על הקמפיינים, סבבה? קמפיינים זה עולם מאוד תחרותי, כי מעבר ליוטיוב יש לך גם אינסטגרם וטיקטוק, ולא כל דבר מתאים ליוטיוב, אז אתה צריך גם ליטרלי להתפרס על טיקטוק ואינסטגרם. אני כיוצר תוכן, אמרתי לעצמי, תשמע, אני must, אני חייב לעשות את זה, אני חייב לפתח טיקטוק, ואני חייב לפתח גם תוך כדי עמוד אינסטגרם. תחשוב, מעבר לתוכן שאנחנו עושים ביוטיוב, אנחנו צריכים להתפקס גם על עוד שתי פלטפורמות. ברור, אינסטגרם, טיקטוק. אחי, זה לא משהו שהוא קל. זה לא משהו שהוא קל, זה עוד, תחשוב, עוד שתי פלטפורמות של תוכן. נגיד 50%. ששם העריכות הן קצת שונות, למרות העריכות הן קצרות יותר, אתה צריך להבין את התוכן. כן, למרות שיש לך את השורטס, רילס וכל זה, שזה עולה גם שם. כן, זה לא קל. אתה צריך להבין מה טרנדים, סאונדים, תוכן. זה לא קל, וזה למה התחרות בקמפיינים והמשרדי פרסום גדולה. למה? כי אם אתה לא יוצר, נגיד, מהטופ 10
סבבה? נגיד, אני אחלק את זה לכמות יוצרי תוכן שיש בארץ. כיום לדעתי יש משהו כמו 1,000 יוצרי תוכן בארץ. כאילו, כולם. כאילו, כל היוצרי תוכן שקיימים. כל היוצרי תוכן שיש בארץ, לדעתי יש 1,000. אוקיי? תוריד את זה ל-500 טובים, 100 גדולים, 50 ענקיים ו10 מפלצתיים. סבבה? ה10 מפלצתיים עובדים. מאוד. הם עובדים באיזה משרה מלאה. משרה מלאה, אחי, 100-200 אלף שקל בחודש, אחי. סבבה? אפילו יותר. רגע, ה-10, טופ 10 ביוטיוב. הטופ 10 בארץ שיוצרי תוכן, עזוב יוטיוב. מגיעים, לא ביוטיוב, אתה יודע, יוצרי תוכן. יוצרי תוכן, זה יכול להיות כסתם כמו ליאל אלי. אחי, זה יכול לדבר לך יוטיוב. בדיוק. 10 הראשונים עושים המון כסף. הם עושים את המעל 100,000 שקל בחודש? כן, ודאי, אחי. ברזל, כאילו, קבוע. ברזל, אחי. זה אפילו חודש חלש, אחי. וואלה. כן. אוקיי. 50 עושים כסף טוב. עושים כסף טוב, מתפרנסים מזה, כמו שאמרת, 10, 20, 30 אלף בחודש. 100, אם הם לא יעשו משהו יוצא דופן, הם לא יתפרנסו, אחי. אני כבר אומר לך, קשה מאוד, אחי. מקבלים קמפיין פה, קמפיין שם. 500, לא רואים איזה שקל, הם במינוס, אחי. משקיעים רק על התוכן, ולא מקבלים כרגע בשנה הראשונה שלהם כיוצר תוכן כלום. 1,000, שיהיה להם בהצלחה, אחי. שמע, אני חושב שאם יוצר תוכן נכנס לתחום הזה שיצירת תוכן בגלל כסף, כן. הוא לא יצליח, אחי. לא יצליח בכלל. הוא לא יצליח. תסתכל על כל הגדולים. כן. כל מי שהתחיל ביצירת תוכן ומצליח עכשיו, פשן, אחי. הוא התחיל מתשוקה, הוא התחיל מתחביב, הוא בכלל לא חשב על כסף, אחי. ושמע, זה מטורף. היום לדעתך קל להגיע לטופ, לא, אני לא מדבר על הטופ 10, מדבר על הטופ 50. לטופ 100, קל להגיע היום? קשה מאוד, אחי. קשה מאוד, אני חושב שזה אחד האתגרים הקשים ביותר, אחי, להגיע לטופ 100 יוצרי תוכן, אחי, זה לא קל. למה קשה? אבל תשמע, יש לך אנשים שמסתובבים לך בטיקטוק, נהיו מפורסמים. נכון, זה נכון, אבל זה מזל, אחי, בסוף. זה עניין של מזל, אחי, שהקהל יאהב אותך. אם זה תוכנית ריאליטי שפתאום תתפוצץ, או אם זה פשוט רעיון, אחי, טיפשי שפתאום תתפוצץ. בסופו של דבר, מעבר לצפיות, אתה גם צריך לדעת להפוך את זה להיות עסקי, אחי. צריך לדעת גם לשמר את זה. אתה צריך גם לשמר את זה ולבנות את עצמך. כמה פעמים היו מישהו שפתאום מתפוצץ ופתאום נעלם, אחי, שבוע אחרי? קח דוגמה את ההוא של הכתב"ם, שהתחיל לתבוע את כל העולם. ברור, אחי, זה הוא אחד מ-100, אחי. זה להיות יוצר תוכן ולשמר את עצמך ולהיות רלוונטי כל הזמן, זה האתגר, לדעתי, כיום, הקשה ביותר בלהיות יוצר תוכן, מעבר להפוך את זה לעסק, מעבר לעשות מזה אירועים, מוצרים, מחשבה של תוכן, לשמר את עצמך, זה טופ קשים, אחי. ומי שמצליח, זאת הסיבה ללמה הוא גדול היום, אחי. אתה מבין? אתה בטופ 10? מעניין. לא, אני לא יאמר לזכותי. עשיתי דברים מטורפים שכן אמורים להכניס אותי לטופ 10, אבל אני אגיד שאני בטופ 50. יפה, אחי. כן. יפה. אז רגע, דיברנו על קמפיינים. אתה היום עושה, לדעתי, כל חודש יש לך קמפיין. כן. איך אתה בכלל נחשף לקמפיינים האלה? כן. הם פונים אליך, אתה פונה אליהם, יש לך סוכן שעושה לך את כל הדברים האלה, איך זה עובד? אז בוא אני אסביר לך. כעיקרון, עד היום, אני מאמין שהשיטה בשביל להשיג קמפיינים, זה מוצר טוב, מושך קמפיין. מה זה אומר? אם אתה יוצר תוכן טוב, אתה ויראלי, אתה עקבי, אתה תותח, אתה לא חושב על הכסף, הקמפיין יבוא לבד, אחי. אנשים צמאים לחשיפה, אחי. משרדי פרסום ולקוחות צמאים לחשיפה, נכון. צמאים למשהו שונה. אז אם אתה תבוא ותעשה את התוכן הבנאלי שלך, שלא יתפוס, אחי, ויהיה עקבי, וזה לא יהיה 100%, יכול להיות שיפסיקו לעבוד איתך ולא תקבל קמפיינים, אבל אם תהיה חדש, ותיצור דברים חדשים, ותהיה איכותי ויהיה צפיות, הקמפיינים יבואו לבד, אחי. אז איך זה מתנהל? בסופו של דבר, לקוח לוקח משרד פרסום, לצורך הדוגמה בלינק, סתם אני אומר, ונותן לו X כסף תקציב, המשרד פרסום, לוקח את התקציב. עושה מחקר, בודק מי הקהל יעד שלו, איפה הוא נמצא. לוקח את הקמפיין, לדוגמה, סתם אני אומר, סודה סטרים, אחי, ואומר, טוב, מי מתאים לי לעשות, אחי, איתו את התוכן, אחי. אני רוצה אינסטגרמר אחד, טיקטוקר אחד, ויוטיובר אחד. אני אומר, אוקיי, אז זאתי תקבל X כסף, זה יקבל X כסף, זה יקבל X כסף. אתה מחלק את זה למדיות, לדוגמה באינסטגרם, פעימת סטורי, ריל, קולאב, דברים כאלו, טיקטוק, גם טיקטוק, קולאב, דברים מעניינים, ויוטיוב נגיד יזכור בלייב, יזכור בסרטון, שורט, זה ככה מתמחרים את הדברים, וככה אתה מקבל את הקמפיין. מתי שאתה מקבל את הקמפיין, יש כאילו, אתה יודע, אני כאילו, אתה יודע, בהתחלה שלי לא היה לי ניהול, לא היה לי סוכן, הייתי מקבל, מטפל את זה בעצמי, מתמחר בעצמי, מה אני חושב שאני שווה, יכול להיות שהיו טעויות שהייתי שווה יותר, יכול להיות שעשיתי טעויות שהייתי שווה פחות, אבל ככה למדים. אחר מכן נכנסתי לניהול, זה היה עם דה כהן,
כן, אחי, בהתחלה היה לנו טוב, אבל לפעמים גם המון נופל על הניהול, שזה לפעמים לא מסתדר. נכנסתם לסוכנות, כאילו, שמנהלת לא, אתכם. זה היה כאילו, הוא ואני על אותו מנהל, זה לא היה סוכנות. אוקיי. כן. אתה יודע, בסופו של דבר, אתה גם אמור להיות מוצר טוב ולקבל קמפיין, למשוך קמפיין, וגם הסוכן צריך ליזום קמפיינים. והנה, יש לי את מאסטר וואד, טק, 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 יש לי את זה, טק, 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 טק. חייב שגם הסוכן יהיה איש מכירות קריש, אחי. בדיוק. וככה זה עובד, אחי, וככה זה עובד. ככה זה עובד. לא תהיה... מה הקמפיין הראשון שעשית? הקמפיין הראשון שעשיתי? ורגע, בוא נדבר גם, עכשיו פנו לך לקמפיין. כן. מאמין שהקמפיין הראשון שעשית זה קמפיין שפנו אליך פתאום. כן. איך הגבת? איך תמכרת את עצמך? וואי, קשה. איך סגרת את העסקה הזאת בסוף? כן. מה עשית? כן, האמת שקמפיין ראשון זה משהו שאתה, אתה יודע, זה עניין של ניסיון וטעייה בסוף. זה כאילו, בא נגיד אפילו מאיזה חברת גיימינג, סתם דוגמה, סטיל סיריוס. וזה הקמפיין הראשון שלך? אני לא זוכר מה היה הקמפיין הראשון שלי, את האמת. כן. הקמפיין הראשון שלי, ננסה להיזכר. אני לא יודע, אבל אני אתן לך קמפיין גדול שהיה לי, שהייתי בתחילת דרכי, אותו אני זוכר. היה קמפיין בשם 1v1 LOL, זה היה אפליקציה, סטייל פורטנייט בטלפון, והם לקחו וממש יצרו דמויות בתוך המשחק. לי היה דמות, ממש מה שצורד בקורה המשחק, מטורף. והיה עוד כמה יוטיוברים, רונן ג'יג'י, אינדה גיים, סייקניק, וזה היה הקמפיין הגדול הראשון. כאילו, הקמפיין הגדול, של עשרות אלפי, אחי. כמה קיבלת עליו? קבלתי עליו 60,000 שקל, אחי. אשכרה. כן, להיות חלק ולהיות סקין בתוך המשחק, אחי. ואז היה לך מנהל? ולא היה לי מנהל, אחי. תמכרת את זה אתה לבד? לבד. יאמר לזכותה של מי שסגרה לי את זה, אני מאוד אוהב אותה גם. היא עזרה לי, היא ממש הייתה הדרך, והיא לימדה אותי גם איך לתמחר כל דבר. אז רגע, התייעצת איתה כאילו? כן, התייעצתי. סבבה, הייתי ילד, אחי, הייתי בן 17, אחי. הייתי בן 17. כמה חשבת, לפני שהתייעצת, כמה חשבת שאז היה מגיע לך לזה? בחיים לא חשבתי שזה הסכום. כי אתה בסופו של דבר גם לא יודע איך לעשות לך evaluation, אתה לא יודע איך להעריך את עצמך. אתה לא יודע איך להגיד, זה 100,000 פציעות, איך אתה מתמחר את זה, 200,000 פציעות, איך אתה מתמחר את זה, זה קשה. אתה צריך ללמוד את זה עם הזמן, ושם אתה יודע, אתה לומד את זה. ומעבר לכסף, אתה צריך גם להסתכל על השיתוף פעולה, אם הוא עושה לך טוב. כי היו דברים גם שאמרתי להם לא, אחי, אתה מבין? היו דברים שאמרתי להם לא. אז ספציפית הקמפיין הזה היה מטורף, וזה היה באמת כאילו איכותי ברמות, וככה זה עובד, כאילו, בהתחלה שלי לפחות, או בכללי ליוצרי תוכן שמתחילים ומקבלים קמפיינים עכשיו להתחלה, קחו את הקמפיין, תראו מה אתם מעריכים, אפילו תשתמשו ב-AI, כאילו, תשתמשו בכלי AI, איך לתמחר את הדברים האלו, כי זה משהו שאין לו תורה. כן. אין כאילו, אתה לא לומד את זה בבית ספר, אחי. אבל... כן, אתה לא לומד את זה בבית ספר, אחי, אתה פשוט צריך ממש ניסיון ותהייה, היום זה שונה לגמרי, היום יש לך סושיאל, ויש לך דברים כאלו, זה שונה, אבל אז למדתי עם עצמי, אחי. זה גם לדעת להכיר את הערך שלך, פתאום שאתה מצליח לסגור עסקה ב-60,000, אתה אומר, בונה, אני שווה 60,000. כן. ויש מצב שאני שווה אפילו יותר. כן. זה פסיכי, אחי. כן. זה פסיכי. זה ממש פסיכי. ובואו נדבר רגע על הקמפיינים היותר גדולים שעשיתם. אוקיי. אתה ודה כהן, מיליתם את מנורה 6 פעמים. נכון. איך הגעתם למצב שאתם בכלל חושבים ללכת למנורה ולעשות מופע במנורה, כן. והגעתם למצב שבסוף אתם ממלאים את זה 6 פעמים. תשמע, כעיקרון, מנורה היה סיפור מעניין. לפני מנורה, כן עשינו אירועים, עשינו החלטות חולון, עשינו החל שלמה, וכשהתחלנו בכללי לעשות את הרעיון הזה של האירועים, זה היה באמת בא משוב, מתשוקה. כאילו, זה היה רעיון. אנחנו לקחנו את הזמן לעשות את זה ממש כאילו from the screen to the stage, לקחת את הצופים שצופים בנו מהמסכים, ממש לקהל, סוג של מפגש מעריצים ענק, איכותי, באולם, וזה היה אחת ההברקות שלנו. יכול לומר שכל אירוע שהיה לנו היה מטורף, כן היו אירועים פחות טובים, יותר טובים, אבל בוא נגיד שמנורה סטארס, זה היה משהו באמת מיוחד, אחי. אני לא חושב שאי פעם מישהו חשב ששתי יוטיוברים עם עוד כמה צוות וסיפור ממש טוב, יצליח למלא 6 מנורות, אחי. וואו. זה משהו שתבינו שהזמרים, כן. אפילו היה בין הגדולים במשק, כן. לא הצליחו לעשות את הדבר הזה. זה היה פסיכי, זה היה 40 ומשהו אלף כרטיסים, וכשעשינו את זה, זה היה באמת בא שוב, מתשוקה. תחשוב, לי ולעידן בתקופה הזאת, אחי, לא היה מנהל. אף אחד לא ניהל אותנו, אחי. זה היה רק אני והוא, יד ביד, נגד העולם, אחי. זה היה... אשכרה, בלי סוכנות, בלי שום דבר. זה היה אני והוא, בשיחת טלפון, אני הייתי באוטו, הוא היה בבית, הוא אמר לי, אוהד, מה עושים?
תראה את הצפיות, תראה את זה, זה היה חם, זה היה הפריים של הפריים של היוטיוב, כאילו. חייב לנצל את זה, חייב לנצל את המומנט, מה עושים? וזה, וברוך השם, אחי, בורא העולם נתן לנו את הרעיון. אמרתי לו, תשמע, חייב לעשות מנורה. מה זה אומר, מה, מנורה? אתה אמרת? זה היה ביחד, זה היה משותף. איך חשבתם על מנורה? למה דווקא מנורה? זה היה פשוט ביחד, אחי, זה היה פשוט ביחד, אחי. זה לא בא ממני, זה לא בא ממנו, זה אמר לו, תשמע, כאילו, מה, אכלת אותו? לא, עשינו כבר, אכל שלמה, לא, זה צריך לעשות גדול יותר, ההייפ מטורף. ומנורה, אחי. מנורה, אחי. אף אחד לא עשה מנורה, אנחנו הראשונים שנעשה, וזה האירוע גיימינג הכי גדול בהיסטוריה, אחי. ולא חושב שיהיה אחד כמוהו יותר. כמה השקעה זה במנורה? וואו. מעבר להשקעה של הזמן והחשיפה, יש פה גם השקעה כספית מסוכנת, אחי. אתה חושב שאני ועידה, אני הייתי בן 19, הוא היה בן 20, אחי, זה השקעה של 1.5 מיליון שקל, אחי, היה. וואו. לסגור אולם ולמכור כרטיסים, אם זה קופות תל אביב, אם זה הפקה, אם זה במה, אם זה סאונדמן, אינטרנט, מסך, האולם עצמו, מאבטחים, סדרנים, אוכל, מרץ', כל כך הרבה דברים. עכשיו, אתה לא יכול לעשות את זה לבד, אז לקחנו מפיק, בשם מוטי לסרי, הוא אחד מהמפיקים הגדולים בארץ כיום, ויאמר לזכותנו, קטונו, כן? אבל קטונטו, שזה היה הפרויקט, אני חושב, הכי גדול שהיה למוטי. כאילו, עד היום, לדעתי. אז כן, לקחנו אותו כמפיק, וכן, הלכנו איתו יד ביד. היום אנחנו פחות בקשר, אבל בעזרת השם, אחי, אנחנו כן, אולי נחזור לעשות דברים ביחד, אם זה אולי רק אפילו אני, או אולי גם עידן, כי טיפ טוב שאני יכול לתת ליוצר גדול, זה שאל תשרוף בן אדם. גם אם הוא עשה לך משהו פחות טוב, יותר טוב, זה לשמר קשר, אתה מכר, אתה עובד איתו, הוא בתעשייה. ויאמר, אתה יודע, כאילו, אני בן אדם שדוגל גם, נדבר על זה אחר כך, באמת וחסד. אני אוהב לאהוב, אני אוהב לעבוד באהבה, לעבוד עם אנשים, לעבוד עם נשמה, לעבוד עם חסד. וזה גם למה, אם אנחנו חוזרים רגע לנושא של מנורה, זה למה זה עבד, אחי. השילוב ביני לבין עידן, לבין מוטי, לבין אבא שלו, שזה ליטלי 4 אנשים, אף אחד לא חתום על חוזה, אף אחד לא בא ואתה יודע, עושה לך איזשהו משהו דרקוני. לא חתמתם על חוזה לפני? זה לא היה, אחי, לא היה ניהול. זה היה אני, עידן, אלי ומוטי. הלכתם להשקעה של 1.5 מיליון? כן, אמרנו, אוקיי, אתה מקבל X אחוז, הוא מקבל X אחוז, זה מקבל X אחוז. 4 אנשים במסעדה. במסעדה נטו אמונה, וואו. ואמרנו, מנורה עושים את זה, האמנו במוטי, האמנו בעצמנו, האמנו באלי, אבא של דה כהן, ועשינו את זה. כמה כסף עשיתם שם? ולפני הכסף, ההשקעה הייתה 1.5 מיליון. הוויז'ן היה, אתה יודע, למלות 1.5 מיליון, זה רק להחזיר את ההשקעה. ואנחנו אמרנו לעצמנו, אנחנו לא נכנסים בכלל להרוויח, אנחנו עושים את זה בשביל לעשות כאן איזשהו כותרת שמאסטר אוהד ודה כהן עשו מנורה. אתם חשבתם שאתם תמלאו אולי אולם אחד? אולם אחד זה מה שרצינו. מה שרצינו, אתה יודע, לא להיפגע עכשיו במאות אלפי שקלים, אתה יודע, לשלם כמה עשרות אלפי שקלים, אבל כן לצאת עם טייטל ויחץ, שמאסטר אוהד ודה כהן עשו מנורה, וזה משהו מטורף, ויש כאן יוצרים שבאים לטרוף, ולקחת את הפוטנציאל הזה ולממש אותו במקומות אחרים, אתה מבין, אם זה קמפיינים, עבודות, הופעות קטעות, אני קורא לזה הופעות חלטורה, זה כמו שעכשיו כאילו, אייל גולן עושה בלומפילד, ואז עושה קיסריות, אתה מבין? זה היה הוויז'ן שלנו. עכשיו, כשפתחנו את הסבב הראשון, והוא עשה סולד אאוט, ב-48 דקות, אחי, רעדנו. אחי, זה היה אדיר, אחי. לא מדברים על זה, אבל זה היה משהו שזה היה אדיר. זה היה הרגשה שבורא עולם, אחי, אני כאילו אפילו לא זוכר אותה מרוב שהייתה טובה. עשיתם סולד אאוט למנורה ב-48 דקות? 8,500 כרטיסים, אחי. ב-48 דקות, אחי. זה היה אדיר. כמה זה בכסף? סבב אחד היה 1 מיליון שקל, אחי. 1 מיליון שקל ב-48 דקות? משהו כזה, כן. וואו. אפילו טיפה פחות, לדעתי. זה... אתה מגלה מזה תמה וזה. איך זה נתפס לילד בן 19 בראש? אתה פשוט פותח את הטלפון, פותח את הסטורי, ומתחיל לצרוח, אחי. תודה, תודה, תודה. ואז אמרנו, טוב. עוד סבב. בואו נפתח עוד סבב. אוקיי. יום למחרת, טיזר חדש, מפרסמים, עושים מייפ, עוד סבב. אני גם זוכר את זה, כי אני עשיתי לכם את הקמפיינים אז בפייסבוק של המנורה, כן. עוד סבב, אחי. שיחת טלפון, קופת תל אביב, שעה 2, פותחים עוד סבב, תוך שעה, סולד אאוט. ואז עוד אחד, ועוד אחד, ועוד אחד, ועוד אחד, וזה היה פשוט משוגע. זה היה פשוט משוגע, אחי. וזה היה פסיכי, אחי. תחשוב שבסופו של דבר ויז'ן של 2 ילדים, שלא היו בניהול, שפשוט יוצרים תוכן טוב, ודינמיקה מטורפת ביחד. לוקחים את הבמה הכי גדולה לכאורה בארץ, עזוב את סטדיונים, כאילו,
ועושים את זה, אחי, עם אמת. וזה גם משהו שאני רוצה להעביר למי ששומע אותי עכשיו. כשאתם עושים משהו, תעשו אותו עם אמת והלב שלכם. אני גם בתקופה האחרונה, כאילו, נדבר על זה, הבנתי זה, כאילו, נכון, שהאמת נדבר על זה גם, מנצחת. כן. האמת שלך והנפש שלך, ברגע שאתה בריא בנפש, האמת שלך ישרה, ואתה עושה באמת דברים אמיתיים, אתה תצליח יותר מכל דבר פייק אחר, אחי. אז כמה סך הכל עושים ממנורה? לדעתי זה היה באזור ה3 מיליון שקל, 3.5 מיליון שקל. רווח? רווח. 3.5 מיליון שקל רווח? כן. וואו. שוב, גם תחשוב שהכרטיסים לא היה יקרים, אנחנו לא זמרים. כרטיסים של זמרים לנו יקרים ב-300-450 שקל, מחיר שלנו היה 130-140 שקל, הייתם גם אחי. יכולים למלא אצטדיון קל. כן, זה היה כאילו 130-140 שקל לכרטיס, זה לא עכשיו גם יקר שיא. תחשוב, כי לא ידענו איך לתמחר כרטיס, לא ידענו, אחי. אמרנו לנו, טוב, הם ילדים, הם זה, הם פה, הם שם. תמחרנו את זה רגיל, גם אם היינו תמחרים כרטיס ב-200 ו-300 שקל, אנשים היו קונים. היינו יכולים לעשות כפול 2 מהכסף שלנו, אבל תחשוב, היינו כל כך מאמינים במוצר ובתשוקה שלנו, שלא חשבנו בכלל לתמחר את זה ביקר, אחי. זה היה פשוט 130 שקל כרטיס, 140 שקל כרטיס, אחי, ותגיע. זה הדבר הכי גדול שאתה ודקוין עשיתם? מבחינת תופעות, כן. אני חושב שזה הדבר הכי גדול שהיה אי פעם בעולם של הגיימינג. עזוב הכי גדול, אי פעם בהיסטוריה. בספרי ההיסטוריה של הגיימינג לא היה אירוע כזה ולא יהיה. יש איזשהו, נקרא לזה, איזשהו כישלון שהיה לכם בזמן של המופע, איזו תקלה? במנורה סטארס אני יכול להגיד בוא נגיד, התקלה העיקרית שהייתה לנו זה היה בתקופה של המלחמה עם איראן. זה כאילו, היה לפני שנתיים, היה את הטילים מאיראן, וכאילו כל יום פשוט פחדנו לפתוח סבב, כאילו טילים עם איראן, אנשים עושים ריפאונדים, יהיה מופע, לא יהיה מופע, פיקוד העורף, וכאילו היינו שם כאילו גם קצת בלחץ. כן, ברוך השם, הכל הסתדר לטובה, אחי, והכל היה בסדר, עשינו את כל ההופעות, אנשים קנו את הכרטיסים, אף אחד לא החזיר את הכרטיס, אבל זה נגיד הדבר היחיד באמת, אחי, שזה מטורף, כאילו תחשוב, הכל על החלק. כן. הפקתית, במה, סאונד, איכות, כאילו הכל על החלק. אתה חושב שגם זה מופע ראשון שלנו בסדר גודל כזה, אתה חושב שזה פעם ראשונה שאני עולה על במה כזאת ולהופיע, אחי. זה היה מטורף. תרגשת? זה היה הרגשה מעל הטבע, אחי. לראות 8.5, גם המנורה זה אולם שהוא ענק. אתה מבין, אתה רואה אותו, זה כאילו 8.5 איש. אתה מוקף, כן, זה מוקף ב-360. לא, זה לא 360, זה היה פרונטלי, זה כאילו ככה. זה היה פרונטלי? כן. אוקיי. זה היה פשוט לראות את כולם, אחי. וואו. אדיר, אחי. צועקים את השם שלך, וזה מאחל הרגשה כזאת לכל בן אדם, אחי. באמת. זה מטורף. איך היה היום שאחרי? תחשוב, אחי, זה פסיכי, אחי. מה חשבתם לעשות אחרי זה? הבנתם שעשיתם את מנורה. לאן זה הלך, אחי? כן, לקחנו את הפוטנציאל, נפגשנו עם מנכ"ל פסטיגל, נכנסנו לפסטיגל, עשינו שם איזשהו משהו בהפסקה בין הפסטיגלים, הכוכבים שיצאו ממנורה לפסטיגל. זה כן הייתה החלטה טיפה, כאילו, לכאורה קשה, כי כאילו בסופו של דבר לא היינו חלק מהקאסט, היינו בהפסקה בין לבין, יחד עם שיתוף פעולה לפייבוקס, זה היה מגניב, זה היה כיף, וזאת ההחלטה הכי נכונה שלקחנו, לא הסתכלנו. הופענו מול 700,000 איש, 122 הופעות, אחי, בירושלים, חיפה, באר שבע ותל אביב, ומעבר להופעות והקהל המדהים שהכרנו, הכרנו גם אנשים מיוחדים, וקשרים מטורפים, אחי. נועה קירל, יהודה לוי, יעל שלביה, אושר כהן, דניאל ליטמן, אורל צברי, אמיר שורוש, ועוד מלא מדהימים, אחי, שאני מכיר עד היום, אחי, ויש לי את המספר שלהם בטלפון, ואני יכול עכשיו לעשות פייסטיים ולדבר איתם, כי הייתי איתם פאקינג חודש וחצי, אחי. אני ואל שלביה עשינו שבתות, אחי, ביחד. אשכרה. אחי, קידוש ביחד, אחי. וזה גם, זה היה מדהים, אחי. זה היה מדהים להכיר את האנשים הכי גדולים בתעשייה, עזוב יוצרי תוכן, הכי גדולים, ולהכיר אותם. זה היה שווה לך רק בגלל הקשרים. אז בגלל הקשרים הם אנשים מדהימים, אחי. כן. אנשים מדהימים, אחי. באמת. מטורף. בוא נדבר רגע על היום. כן. אתה ודקוין עשיתם לו מזמן את הקמפיין של המשקפיים. כן. עם אלפרין. כן. קודם כל, שכת פה את המשקפיים. בטח, אחי. בוא נראה לחבר'ה את המשקפיים. למאזינים. ככה, אחי, תתחדש. הבאתי לך, אחי, אתה יודע, זה מתנה. עשינו שיתוף פעולה ענק עם אופטיקה אלפרין, משקפי מאסטר אוהד ודקוין, וזה ב-122 סניפים, וזה משהו שבאמת עבדנו עליו שנה שלמה, אחי. יפה. קודם כל אתה פותח, אתה עושה יום רגיל, רק עד שתשימו את המשקפיים האלו, והוא הופך לאפילו יותר טוב. אפילו יותר טוב. יאמר לזכותם של אופטיקה אלפרין, גם הקשר שיצרנו איתם היה מחסדי השם, אחי, זה היה במקריות. איך הגעתם למצב שאתה ודקוין משיקים אשכרה משקפיים, בוא נשים אותם? בטח.
תוריד את הניילונים, אבל אתה יושב עליך טוב. יושב עליי טוב, יושב עליך טוב. אני כאילו באיזה חופשת סקי, אחי. חופשת סקי, אחי, חד משמעית. חד משמעית. רציתי בכללי במשקפיים שלי להוציא כאן איזושהי ייחודיות. באמת, כל בן אדם שהבאתי לו את המשקפיים, סלש ילד, זה יושב עליהם טיל, אחי. מה זה יפה. וגם זה לא כזה יקר, זה 180 שקל, פלוס האריזה, פלוס הנרתיק, פלוס הכל ממותג, הכל הכי איכותי, פלוס הגלויה. זה ממש מושקע, ממש... וזה באמת, לקח לנו המון זמן, אחי, המון זמן. איך זה התחיל? אוקיי, אז איך זה בעצם ליצור מוצר עם חברה כזאת גדולה? קודם כל, לרוב זה בחסדי השם. כאילו, אתה צריך ליצור את הקשר הזה בין מכרים, בין קשרים חזקים. אני הכרתי את דוד אלפרין, שהוא אחד מהלוקחי החלטות באופטיקה אלפרין, הוא גם הבחור של הלשון הרע לא מדבר אליי, אם אתה מכיר, עמותה ענקית הזאת, אחי, שיחד איתו גם יצאנו לבתי חולים ועשינו דברים ביחד, ושימחנו ילדים עם לשון הרע, לא מדבר אליי. איך הכרנו? זה היה ממש בשיעור תורה. וואו, אשכרה. בצהלה של בחור מדהים בשם רן, שהוא שוטר, והוא כל שבוע ביום רביעי היה עושה שיעור תורה, ועידן ואני התחברנו לאיזה בחור שם, הוא אמר לנו לבוא, אמרנו ננסה, ואתה יודע, זה כאילו שוב, גם היינו ילדים שם, היינו בני, לדעתי זה עוד היה לפני מנורה, אחי, זה היה בגיל 18 וחצי, כאילו. וקראנו שם אנשים ענקיים, פתאום ההוא, סוכנות רכבים ענקית, פתאום ההוא, זה ענקי. כאילו זה היה ממש אנשים מאוד חזקים במשק, ודוד היה שם, אוקיי? וכאילו מההסתכלות הראשונה שלי על דוד, ידעתי שהוא בן אדם מדהים, אחי. וכשכאילו אמר לי, כן, מה קורה? אני דוד אלפרין. כאילו אמרתי, רגע, אלפרין? כאילו זה הבחור של המשקפיים. ואז דיברנו, ושבוע אחרי זה פתאום עוד פעם נפגשנו, ועוד פעם נפגשנו, ולקחנו ממנו את המספר, ועשינו ביחד דברים עם ילדים, עם לשון הרע לא מדבר אליי. ואז כאילו עם הזמן, גם היינו מאוד מאוד מזוהים עם משקפיים. אז אמרנו, כאילו, טוב, תשמע, בואו נדבר עם אלי, כאילו, אבא שלי דן, בואו נציע לו איזה משהו, ונעשה את המשקפיים, אחי. וככה היה, כאילו לפני שנה דיברנו, אחרי שנה, זה פה. זה מוצר שלקח לו בשנה שלמה. להתפתח. כן. מטורף. כן, זה נשמע המון זמן, אבל זה כאילו המון דברים, כי תחשוב שהייתה מלחמות ושיט כזה, אחי. מטורף. למצוא את העיצוב הנכון, למצוא את המשקף הנכון, אתה יודע כמה משקפיים עברתי? זה היה, לדעתי, הפיינל. היה כאילו עוד כאילו גרסאות והכל. איך זה עובד התהליך של היצירה של זה? קודם כל אופטיקה אלפרין, לדעתי, החברת משקפיים כיום הכי אמינה שיש, הכי הרבה סניפים בארץ, ויש להם את הספקים הכי טובים בעולם. אז כאילו כשאנחנו וראינו ספקים, אז כאילו לי היה כמה משקפיים שמזוהות איתי, אז אלו ממש רציתי. אז כשאמרו לי שיש, והביאו את זה, בהתחלה זה היה פחות טוב, יותר טוב, זה ממש לבדוק את זה, אחי, לבדוק את זה עם הספקים שולחים לפה, זה כל פעם שבועיים. זה ייצור אישי? זה ייצור אישי, אחי. מטורף. זה ספק, אתה יודע, אתה יכול לראות את הדיטיילינג, ממש על העדשה רשום מאסטר אוהד, בצדדים מאסטר אוהד. זה לקח המון זמן, אחי, וזה יצא הכי טוב שיש, אחי, אני חושב. מה, זה פסיכי באשכרה? זה משיעור תורה. שיעור תורה, אחי. אגב, בוא נדבר רגע, דקה, אני מפריד רגע את כל הכסף, את כל הדברים האלה, ובוא נדבר רגע על אמונה. כן. אתה יושב מולי, אתה חובש כיפה. כן. אבא שלך גם הוא דתי. נכון. עשיתם פה פודקאסט על אמונה. נכון. אתה דתי מהבית? תמיד היית דתי? לא תמיד הייתי דתי. אבא שלי תמיד, כאילו, אבא שלי מגיל, אתה יודע, מאז שהוא נהיה אבא הוא נהיה דתי, אבל אני לא הייתי דתי. כשהייתי ילד, הייתי נוסע בשבת, הייתי אוכל לא כשר, במסעדות לא כשרות, כאילו, לא הייתי אוכל חלב ובשר. הייתי אוכל לא כשר, לא הייתי שומר שבת, לא הייתי מניח תפילין, לא הייתי. וואו. וממש לפני 3.5 שנים, כשהתגייסתי, חוויתי פרידה והתגייסתי, והיה לי את הלקיחת החלטות של מה, אני מתגייס עכשיו, לא היה לי זמן לתוכן, ומה אני עושה, ופה, והתחלתי לבכות, אחי, וזו הייתה תקופה ממש קשה בחיים שלי. ואז היית בשיא שלך גם, לא? כן, הייתי בשיא שלי, אחי, הכל הלך טוב, ופתאום הפרידה, ופתאום זה, ופתאום פה, ופתאום שם. כל כך הרבה חושך, ואבא דיבר איתי. אבא אז, אחי, כאילו, בכללי, אבא שלי היא דמות להרצה שלי, אבא שלי, אני חושב שהוא הבן אדם שאני לוקח כדמות להרצה, והוא השרה בי את האמונה, קוראים לזה אמונת החסד, והוא אמר לי שתשמע, אוהד, כל דבר שקורה לך, יש לו סיבה. אתה בא לעולם בשביל להיות מתוקן, אתה לא סתם פה, הנשמות שמתוקנות כבר הם למעלה, הם בגן עדן, כאילו הם שם כבר עם אלוהים, אתה בא לפה להיות מתוקן, אתה עובר דברים כאלו, ניסיונות וקשיים ועצבים בשביל להיות מתוקן, אז שם בנקודה הזאת אמרתי לעצמי, תשמע, די כבר להיות עצבני, די כבר להיות עצוב, די כבר להיות מתוסכל, קבל דברים באהבה, ותראה מה קורה, כאילו זה מעבר לזה שזה תורת החסידות, וזה דת ואמונה וביטחון,
אבל זה בכללי מיינדסט ומחשבה מאוד אופטימית. אתה חושב שבן אדם שלא מאמין באלוהים יחשוב ככה, שכל מה שקורה לו זה לטובה. הוא יראה את העולם אחרת, אחי, בטוב יותר. וכשאני קיבלתי את זה שם, וממש נפל לי הסימון שאני מקבל הכל לטובה, ופתאום אני רואה אור מפה, והולך לי טוב בצבא, ואני מקבל תפקיד שאני רוצה, ואני יכול לשלב את היוטיוב, ופתאום אני מתפקס לעצמי, והתוכן נהיה טוב יותר, ואני לבד, ואנשים שסובבים אותי ואוהבים אותי, ואני מתפקס, אתה יודע, על הדברים הבאמת חשובים. וכאילו, אתה יודע, פתאום בתקופה הזאת, ואז אמרתי לעצמי, טוב, אני רוצה להכיר יותר תודה. אני רוצה להכיר יותר תודה. התחלתי להניח תפילין, להגיד כל יום מזמור קוף. התחלתי לאכול כשר, רק במסעדות שיש להם כשרות, וזה היה תהליך. התחלתי לחבוש כיפה, התחלתי לשמור שבת, התחלתי ללכת לבית כנסת בשבת, להגיד סליחות, בתקופה של הסליחות, לשמור חגים, לצום כיפור תמיד צמתי. אתה יודע, תמיד, זה פשוט התחיל ככה, ופשוט מהרגע ששיניתי את הסוויץ' הזה בראש, כמו, אתה יודע, חכמנו זכרונה לברכה, אחי, הבעל שם טוב, הקדוש ורבי נחמן דגלו, זה מה שאני ואבא מאמינים. זה מה תורת האמת, אחי, תורת החסידות. אני לא חרד מאלוהים. אני לא עכשיו אומר, אלוהים אומר לי, תעשה ככה, ככה וככה, ואם לא תעשה ככה וככה וככה, אני אעניש אותך. אתה מבין? אני לא אומר את זה. אני באמת חושב שבן אדם שלא שומר כשרות, לא מניח תפילין, לא שומר שבת, אבל הוא בן אדם טוב, של אמת וחסד ונתינה, ועוזר, ותומך, ומחמיא, ורואה את העולם כטוב, טוב על בן אדם ששומר מצוות, ולא עושה את הדברים האלו. תסתכל על הקדוש ברוך הוא לא כמו איזה מורה או מחנך, אתה מסתכל עליו כאבא. בדיוק. בורא עולם מחפש את הלב של בן אדם. נכון. ומתי שהבנתי את זה שהוא מחפש את הלב, אז זה עשה לי סוויץ' מטורף בראש, אחי. וברגע שצאת הסוויץ', פתאום מה הכל השתנה לך? פשוט דברים הלכו בדרך קלה יותר, אני אקרא לזה, כאילו, תחשוב, הכל השתבש לטובה. תסתכל על סיטואציה א' וב', בן אדם חווה קושי. כן. הוא יכול לקחת את זה, הוא עשה לי, ככה עשה לי, מה עשה לי, מה אני אעשה, עורך דין, זה, פה, בלגן, רואה חשבון, הוא חובות, וזה, ופה. זה א', ב' זה, מי עושה לי את זה? מי עושה לי את זה? זה הוא? זה היא? זה הם? לא. זה הוא, זה בורא עולם, אחי. מתי שאתה מסתכל שהוא עושה לך את זה, והוא מוריד לך רק טוב, אין לו, אחי, אין לו דרך, אחי, זה רק טוב, אחי. אין לו רע. הוא לא יהרוג אותך. הוא בא לתקן אותך. אבל אתה צריך להאמין ולפתוח בו. ומתי שאתה מאמין ובוטח בו, זה כאילו קיצור דרך. זה ממש כאילו, דרך ארוכה זה, אתה יודע, עורך דין וזה, ופה ושם, וזה, ורק שם אתה מגיע לאיזושהי פשרה. דרך ישרה זה לקבל הכל באהבה, לדבר עם אנשים אמת, להסתכל להם בעיניים, לפתור את הכל, וככה, וכאילו לקחתי את זה באמת לכל דבר בחיים שלי, אם זה בתוכן שלי, אם זה מה שאני מעביר לקהל שלי, אם זה האינטראקציה שלי עם אנשים, אם זה בביזנס, אם זה באישי, כל דבר, אחי. אז אמרת שלא ידעתי מהבית, כן. ואותה תקופה שאתה בשיא שלך, במשבר שלך והכל, זה מה שבעצם גרם לך להבין מה זה הקדוש ברוך הוא. חד משמעית. בוא נדבר רגע על הקהל שלך, כי בסופו של דבר הקהל שלך, רוב רובו, היום זה ילדים. כן. ילדים מגילאי כמה? בין 6 ל-14 ככה? 14, 12? בוא נדבר, אתה התחלת בפורטנייט, התחלת בתור תחביב, ובסופו של דבר העולם הזה של היוטיוב והגיימינג הוא הרבה מאוד בנוי על טרנדים. נכון. אחי הפורטנייט היה את הבולסטארס, ועכשיו יש את הרובלוקס. כן. מה קורה ליוצר תוכן, ומה קורה לך, שאתה עכשיו ניגש למשחק מסוים, שוואלה אתה לא מתחבר אליו, אחי? אוקיי, שאלה יפה, אחי. זה הדבר הכי גרוע שבן אדם יכול לעשות לעצמו. אני חוויתי את זה על גופי, אני יכול כאילו לומר על עצמי שכן, עשיתי דברים ושידרתי בכוח. וזה הדבר הכי גרוע שיוצר תוכן. כמו מה למשל? נגיד האירוע שעשינו בפסח לפני שנתיים, היה מנורה גיימס, לא טוב, סיפור לא היה טוב, עשינו את זה רק בשביל לעשות את ההופעה, וזה היה טעות לכאורה, אבל שוב, כאילו, אני ילד. הפסדתם כסף על זה? הפסדנו על זה כסף, ולמדתי מזה, אחי, למדתי מזה, וככה לומדים. אחרי שלמדתי מזה, ברוך השם, החזרתי את האמון שלי עם הקהל, עשיתי תוכן טוב, באמת השקעתי. למה? כי מה קרה לאמון עם הקהל באותה תקופה? כי זה היה, עשינו סיפור שהוא לא אמיתי. מה היה הסיפור? זה היה ריב ביני לבן דה כהן, לכאורה, הוא טס לזה, זיבי, זה חרטה בארטה. זה לא אמיתי, זה סתם פייק. זה היה ריב, אבל כאילו הקצנו את זה, באמת לקחנו את זה לפן הכלכלי, וזה לא היה נכון, אחי. אבל ככה אני אלמד.
ואין מה לעשות, טעויות לומדים, זה לא שאני עכשיו בן 30, אחי, עשיתי את זה 300 פעם, אחי, לא, אני הייתי שם בן 20 וחצי, אחי. וזה בסופו של דבר התמודדות, אתה מבין? זה משהו שאתה צריך להיות למד ממנו, למדתי ממנו. עשיתי תוכן מטורף, יצאתי לקיץ, עשיתי פסיכיה, הכל הלך טוב, ואז הגיע רובלוקס. עכשיו... ואז רגע, אז באותה תקופה שמנורה גיימס, היה את הברולסטארס. היה כל מיני, הכל היה חזק, כאילו ברולסטארס, פורטנייט, מיינקראפט, זה סבבה כזה. כאילו, אתה אהבת את מה שאתה עושה. הסיפור עצמו לא אהבתי לעשות את זה. עזוב את הסיפור עצמו, עושים את זה בשביל לעשות כסף, ודעתך זה היה טעות, ודעתי, כל בעל עסק שעושה משהו רק בגלל הכסף, אחי, לא נכון. זה מועד לכישלון. לא נכון, אני מסכים איתך. אתה בא עכשיו לעסקה מסוימת, עושה את זה רק בגלל כסף, אחי, ולא בשביל להביא ערך לאנשים. רוב הסיכויים שאתה תיפול עם העסקה הזאת. עיבוד שוקתי, אתה לא אמיתי עם הקהל, וזה אסור, מעביר את זה לכל יוצר תוכן שרואה את זה, אסור, אל תעשו את זה. אל תמכרו נקרא לזה, את הערכים שלכם בשביל כסף, אל תעשו את זה. וככה למדתי, אני בטוח שזה קרה לכל יוצר תוכן שצופה בנו עכשיו, או יראה את זה, זה קורה, זה מפתה. אבל מעבר לזה שלא הרווחנו, הפסדנו. וזה היה השכר לימוד שלי, אתה מבין? אחר מכן אמרתי, היה תקופה טובה, ואז התחילה רובלוקס. עכשיו, אני לקחתי את הרובלוקס כמו הברולסטארס. הברולסטארס היה טרנד אגדי, כאילו כולם אהבו אותו, מיוצרי התוכן לקהל בכל הגילאים. וזה למה זה כל כך הצליח, זה למה כאילו עשינו את מנורה סטארס גם, כאילו, אני האמנתי בזה כמו ברולסטארס שוב, וזה למה נכנסתי לזה. ומתי שראיתי שכאילו זה לא אותו דבר, וזה יותר ילדותי ויותר קונספט לא טוב, ונקרא לזה פחות מוסרי, אז כאילו כשהתחלתי לעשות את זה, זה לא ישב לי טוב בבטן, ואז אתה יודע, מהגורמים הרלוונטיים ומההתנהלויות שהייתי בהם, זה די קרה כאילו... בכוח? קרא לזה בכוח, כאילו עשיתי את זה בכוח, וזה היה לא טוב, ופגעתי בקהל שלי. הקהל שלך הרגיש שאתה השתנית? חד משמעית. איפה זה בא לידי ביטוי? מהתגובות, מהנתונים. איזה תגובות קיבלת? מה אתה עושה? מה אתה עושה, אוהד? זה האוהד שאנחנו מכירים, מה אתה עושה, אחי? ככה? כי זה התגובות שקיבלת? כן, כי אנשים אוהבים אותי, אחי. אתה חושב שאתה אוהב מישהו, אנשים דעתך הפסיקו לצעוד לך? חד משמעית. ואני... אבל רגע, בסופו של דבר, התחלת לשחק רובלוקס? לא אהבת את המשחק של רובלוקס? לא. לא, אחי. אבל שמע, זה קהל פסיכי. זה קהל טוב, המון קהל של ילדים, אבל אני לא הייתי שם, אחי. כל הכסף שעשיתי בתקופה הזאת, אם זה היה חנוכה, פסח, והאירועים, הופעות, לא יודע מה עשינו שם, נגיד, חצי שנה האחרונה, קח את הכסף הזה, אל תיתן לי אותו, ותן לי לעשות דברים שאני אוהב, כי שם אני אצליח יותר. בכמה כסף מדובר? 100,000, אחי. היית מוכן לוותר על 100,000 שקלים? בטוח, אחי. בטוח, זה נפש, גם 1,000,000 שקל, אסור לתת לנפש להיפגש, אחי. אסור לתת, אחי. אתה מתחרט על זה שנכנסת לרובלוקס? כן, אחי. שוב, מה זה מתחרט? אני למד מזה. למד מזה, כן, אבל כאילו... שכר טרחה, אחי, אתה יודע, אתה למד מזה, אחי, אתה... מציעים לך עכשיו, בוא תשחק רובלוקס שנה שלמה. רובלוקס עצמם, 10 מיליון שקל. תלוי איך, אחי, רובלוקס זה עניין נישתי. אני מדבר כאילו, יש משחק ששיחקנו שהוא לא היה מוסרי וכן היה טרנדי, זה קוראים לו זה סטיל הבריינרוד. זה לא היה טוב. רובלוקס כפלטפורמה היא פלטפורמה מדהימה. כן יש שם משחקים טובים, כן יש שם דברים פוטנציאליים, וגם ניסיתי את זה. כן, אבל הטרנד היה סטיל ברנדוד, כאילו רוב הקהל היה שם. וזה היה טעות, אחי. אם דיברת על סטיל ברנדוד, כן. בסופו של דבר זה, למי שלא מכיר, זה משחק, כן. שאתה תכלס גונב ממישהו אחר, כן. זה פריטים שיש לו במשחק שלך. נכון. איך, גם אם זה טרנד, כאילו, גם לא מזמן אני זוכר שהייתה כתבה בכאן 11, נכון. עליכם, או על מה שאתם עושים, שההורים תכלס מתלוננים על זה. נכון. כאילו, זה ללמד את הילדים לגנוב. נכון. זה לא היה טוב, אחי. איך המצפון שלך? עשינו את זה כי כן הקהל הלך לזה, כאילו זה מעבר, גם אם לא היינו יוצרים על זה תוכן, זה היה הולך לזה, אם לא אנחנו, זה היה מישהו אחר. כן, עשינו את זה בדרך הכי ערכית שאנחנו יכולים, ללמד אנשים לא לגנוב, לא לעשות את זה, לעשות טריידים כמו שצריך, בהסכמה ובזה, אבל זה עדיין לא היה נראה טוב. כן, אתה יודע, בסופו של דבר, בכל דבר שאני עושה, אני רוצה לתת ערך. גם כשעשיתי את זה בכוח, וזה היה טרנד וזה לא היה טוב בשבילי, כן ניסיתי להעביר ערך. וזה משהו שלדעתי, כאילו, אני כמאסטר אוהד הולך דרך כבר 9 שנים, אחי, שזה מה שאני עושה, כאילו,
להעביר את הערך והעיקרון שלי בכל דבר, גם אם זה משהו טוב, גם אם זה משהו פחות טוב. וזה למה אני חושב שבכללי, עכשיו אם אני מדבר איתך, המאסטר העכשווי, שמנסה לפתח משהו שהוא חדש, שהוא דרך חדשה, שהיא טובה יותר, אז זה למה אנשים, כאילו אני מרגיש את זה גם בשבועיים האחרונים, זה למה אנשים נותנים לי את ההזדמנות השנייה הזאת לכאורה, כי כאילו השארתי את הערך שלי. לא מכרתי את הנשמה שלי לדבר, השארתי את הערך שלי בכל דבר, אתה מבין? אם זה היה בברולסטארס, ברובלוקס, באומיגלים, ברונלדים, בהפקות, בתוכן שלי, כל דבר נתתי ערך. וזה למה כאילו עכשיו שאני עושה את התוכן הכיף שלי והאמיתי שלי, גם כמובן מהצד, אתה יודע, הכלכלי שאני, אתה יודע, בראש כלכלי שקט, אם זה בגלל הקיק, או אם זה בגלל היוטיוב, או הקהל האיכותי יותר, ועכשיו ברוך השם אני מתפתח גם לאנשים וסוכנים ומנהלים ויחצנים, כי אני חופשי עכשיו, גם בגלל כל מה שקרה עם כן, אז בוא נדבר על זה, אז רגע, שאתה אומר, זאת הסיבה למה חשוב בכלל לתת למישהו הזדמנות שנייה. אבל לראות מה הוא עשה לכף זכות, כאילו. מה הוא נתן, מה קיבלתי. הוא נתן יותר טוב מרע, שיצליח. הוא נתן יותר רע מטוב, בוא נחשוב שנייה, אתה מבין? אני חושב שהבאתי לקהילה הזאת של יצירת תוכן, בהיסטוריה של הספרים של יצירת תוכן, הרבה יותר טוב, והאיקוניות מרע. נפרדת מהחבר הכי טוב שלך, דה כהן. כן. והתחלת דרך חדשה. זה, שמע, דה כהן הוא אח. נקראנו חבר, הייתי גם בווילה שלו והכל, והיית אמור גם לבוא לווילה שלו. לדעתי, אם אני לא טועה, שמע, אני לא בדיוק בתוך העניינים, אבל עשתה את זה ממש כאילו יום לפני שאתם אמורים לבוא לווילה. נכון. איך, אתה עברת דרך עם הבן אדם. עברת את זה כמעט 6-7 שנים, זה היה החבר הכי טוב שלך? לא, 3 שנים. 3 שנים? 3 שנים, כן. אז עברתם 3 שנים ביחד. בכוונה אמרת 6-7, נכון? בכוונה אמרת 6-7 שנים. למה? 6-7, אחי. 6-7. 6-7, אחי. הכל שומע, הכל אצלי זה ה-6-7, זה הטרנדים וזה. נו, 3 שנים. שמע, אתה בסופו של דבר זה החבר הכי טוב שלך. אני מדמיין את עצמי שחבר מאוד מאוד טוב, שלהיפרד ממנו כאילו בהודעה אחת, אחי, זה וואלה, זה לא משהו שהייתי עושה. כן, שמע. איך דבר כזה קורה ולמה עשית את זה? ואתה מתחרט על זה גם? שמע. אני אגיד לך כזה דבר. עידן הוא אח, הכרתי אותו כך מהרגע הראשון שהכרתי אותו. הוא חבר, באמת, היה משפחה שלי. החיבור בינינו, ההתחלתי, כשהתחלתי איתו, לא היה בו שום אינטרס, וזה היה היופי. כי בדרך כלל, אתה יודע, שיוצר תוכן, עושה שיתוף פעולה, אם יוצר תוכן אחר, עושים משהו חד פעמי. ממשיכים הלאה, שם היה חברות, שם היה אמת. וזאת למה הסיבה שגם כל כך הצלחנו. כמו שאמרתי מקודם, לדוגמה, מנורסטארס, אחי, היינו 1.5 שנה יד ביד בלי ניהול. בלי ניהול, אחי, עשינו, כן, לא סופרים את אף אחד, אחי. וזה למה כל כך הצלחנו, אחי. כי זה היה תוכן שהוא טהור, אחי. אתה מבין? לא הסתכלנו על הכסף. לא הסתכלנו על אינטרס. לא הסתכלנו על מה יוצא לנו. עשינו את זה, התפוצצנו, והדברים הגיעו לבד. וכן היה יוזמות, ואתה יודע, צעדים גדולים, שלאור התשוקה והכוח שנתנו בדברים, זה למה הצלחנו, כאילו בוא נגיד 1.5 שנה הראשונות. אבל 1.5 שנה האחרונות, כן נכנסנו לאיזושהי התנהלות שהיא, בוא נגיד, אני אקרא איזה, שהתחילה טוב ונגמרה פחות טוב, כי זה לא יסתדר. אבל כאילו כשהזמן הולך וגבר, וכאילו פתאום זה מתקדם ומתקדם, וכאילו זה יותר ויותר ויותר, אז כאילו כשאני דאחתי, גם בתשוקה שלי וגם באש שלי וגם בכללי, כאילו כמאסטר אוהד, אז כאילו לאט לאט זה הצטבר בי והצטבר בי והצטבר בי, ואז זה פשוט, אתה יודע, אחי, כאילו באמת התפוצץ. התפוצץ ולא יכלתי יותר. כאילו לנתק את הראש הזה, שבהתחלה זה היה כאילו אוהד ועידן החברים, והיום זה היה מאסטר אוהד ודה כהן. כאילו, ולא היה אוהד ועידן החברים. וזה מה שהרס את זה, כאילו. העיבוד תשוקה, העיבוד יחסיות, כאילו, אתה יודע, ההדדיות הזאת. אז אתה אומר שאיבדת תשוקה, אבל לא מצאת שם, לא, לא. ומכל פרמטר, אם זה התוכן, אם זה הכלכליות שבדבר, אם זה ההתנהלות שלא הייתה מתאימה בשבילי, וזאת גם הסיבה שלא נכנסתי לווילה, כי אני חושב שאם הייתי נכנס לווילה, הייתי נעלם. לא הייתי מאסטר אוהד יותר, הייתי יכול להיות הכי עובד שם, אחי. אתה מבין? וזה לא מה שרציתי, כי אני מאמין בי.
אני יודע מה אני שווה, אני מכיר את הכישרון שלי, אנשים יודעים מה עשיתי. וכאילו תחשוב שנגיד מגז כזה, אתה יודע, מאש קטנה כזאת שכמעט נכבתה, הדלקתי אותה עד הסוף. וזה היה, אני חושב, ההחלטה הכי קשה שעשיתי בחיים. לבוא ולקחת הפסקה ולהתנתק לגמרי משם, כי בסופו של דבר היה שם גב כלכלי מאוד גדול, וכן, אחי, אוהב אותם, אוהב אותו, אוהב אותם, אחי, אהבה. אתה רואה את עצמך עושה איתו עוד דברים? בתקופה לפחות הקרובה לא. אני חושב בשנה הקרובה לפחות, אני צריך זמן לשקם את אוהד, וכבר אני רואה את זה בשבועיים הקרובים, שזה עושה לי רק טוב, אחי. אני עם אש, אני להוט, אתה מבין? ויאמר לזכותם, הם אנשים, אחי, שאני באמת מאחל להם את כל הטוב בעולם. אם אני לא במקום שאני יכול להיות חופשי, נקרא לזה, כאילו, אני לא יכול ליצור תוכן טוב ואמיתי. כי אני בן אדם של לב, והתשוקה שלי באה מהנפש שלי, ואם הנפש שלי בריאה, אני אינסוף, אחי. אני יכול להיות אינסופי. אני יכול להיות פה ושם. תשמע, בסופו של דבר, אחי, הוא היה חבר, אחי. חבר, וגם לדעתי, שוב, אני לא יודע בדיוק מה קורה שם, אני מכיר את עידה, אני עובד איתו, הוא אח יקר, אחי, ואני מאוד מעריך אותו, אבל, שמע, להיפרד ככה, בבת אחת, אחי, זה כואב לא רק לך, זה כואב גם לו. חד משמעית, אני בטוח גם. אתה לא חושב שהיית יכול לסיים את זה בצורה אחרת? אני חושב שתשמע, קודם כל, כן סיימנו את זה בצורה טובה, נפגשנו, סיימנו כל הדברים טובים, הוצאנו גם לרשת שסיימנו את זה בטוב, ושאני מתפקס בפרויקטים אחרים, ובדרך שלי והוא בדרך שלו, ושיצליח. כן סיימנו את זה בטוב, אבל בוא נגיד שהניתוק, בוא נגיד, הבום הזה, לא קרה סתם, כי תחשוב שבמשך שנה וחצי, אני ראיתי את עידן כאח שלי, שרוף עליו, אתה בחור מהמשפחה שלו, אחי, אוהב אותו, ואתה יודע, גם האמא שלו הייתה מעורבת, וההורים שלי היו מעורבים, וזה היה פשוט משפחה אחת גדולה, אחי. הוא היה בן בית אצלי, ואני הייתי בית בית אצלו, אחי. הייתי רשום אצלו בספר תורה, אחי. להצלחת אוהד מרדכי אביטבול, אחי. כאילו, זה היה ככה, אחי, זה היה דם. אבל כאילו, זאת הסיבה, זה כמו שעכשיו אני אתן איזו סיטואציה שאולי אנשים יבינו, כאילו, זה כמו שעכשיו אתה מאוהב במישהי, אוקיי? וזו זוגיות רגילה, היא לא עושה לך טוב, ואתה עיוור, אחי, אתה יודע, היא עושה לך, אתה יודע, כאילו, אתה יודע, אתה לאט לאט מבין את זה, וזה מה שקרה לי. לאט לאט הבנתי את זה. לאט לאט הבנתי שאני דועך, לאט לאט הבנתי שאני מאבד את תשוקה, לאט לאט הבנתי שזה גם לא כלכלי לי, אחי. וזאת הסיבה שזה קרה בבום, כי זה קשה, אחי. אתה יודע, כמו שאתה נפרד ממישהי, אחי, שאתה אוהב אותה, אתה אומר לה, לא יכול יותר. אז לא יכול יותר, אחי. אתה מבין? וזאת הייתה הסיבה. ואני באמת מאחל להם את כל הטוב שבעולם, אני אוהב אותם, הם אנשים באמת מדהימים, פשוט מתי שמעורב שם עסקים, שם אני לא יכול. אתה מבין, אני לא יכול להיכנס לשם, כי אני בן אדם של אמת. שמע, אתה בן אדם של אמת, אתה בן אדם של ערך, ואני מבין את התחושה. אתה מבין, אתה צריך לעשות בסופו של דבר משהו שהוא אתה. אבל זה בסופו של דבר גם תחום שמפרנס אותך. לפעמים בעסקים, זה עסקים. אני לא, אחי. גם הם היו מציעים לי 1,000,000 שקל ולהמשיך, לא, אחי. אני חושב שאני יכול לעשות 2 ו-3 בלעדיהם, או 2 ו-3 בכללי. למצוא את האנשים הנכונים. צריך להפריד. בסופו של דבר, מתי שאתה מכניס ביזנס ופלז'ר וביזנס ורגש, אתה נהיה עיוור. ואני, ברוך השם, הבנתי את זה בזמן הנכון, אחי. ואני בטוח שעכשיו אני הולך לא לשבור את כולם, אחי. לא לספור אף אחד, תכנן לי שנה קדימה של פסיכיות, אחי. ושוב, אחי, מאחל להם את כל הטוב שבעולם, אבל עכשיו... שמע, אתה אמרת שהיוטיוב נהיה עולם מאוד מאוד תחרותי. כן. שכל יוצר תוכן והחרד למקום שלו. נכון. קודם כל, זה משהו שהשתנה מאז, או שזה גם משהו שאתה... תשמע, אני אדבר על זה, ואני אדבר גם על פלטפורמה קיק, כי זה מסתדר. יוטיוב נהיה מקום מאוד מאוד תחרותי, בגלל שהעוגה לא גדולה. מה זה אומר? אם אתה לא מהטופ 5-10 יוצרים הגדולים ביוטיוב, קשה לך, אני אומר לך, קשה לך להתפרנס, אחי. קשה, זה קושי, אחי. עסק לא מצליח, אחי. לא מצליח, אחי. אז אתה חייב באמת להיות מהגדולים, וליצור תוכן באמת איכותי, ולהיות משומרן, ולהיות אותך בשביל לעבוד ביוטיוב, ולקבל קמפיינים, כי אם לא, אתה תאבד, אחי. וזאת הסיבה העיקרית, אחי.
זאת הסיבה שהוא עושה אירוע לבד, והוא מפרגן להוא, ואין שיתופי פעולה ביחד, וזה לא כמו יוטיוב של פעם, כי כאילו כל אחד לוקח חלק מהעוגה, אתה מבין? זה לא עוגה אחת של כולם ביחד, כמו בחול לדוגמה. שיש עוגה כל כך גדולה, אז כולם אוכלים, כולם עושים שיתופה ביחד, לא מסתכלים בכלל, כולם מרוויחים, כולם נהנים, פה זה לא ככה, אחי. וזאת הטעות. אני חושב שאם תהיה כאן אחדות אחת, כולם ביחד, כולם עושים אירועים, כולם תותחים, אחי, זה יגדיל את העוגה פי 10, אתה מבין? וזה באסה. כי המון נופל גם על אגו, והמון נופל גם על קנאה, והמון נופל גם על כסף, וגם המון נופל על המארגנים, חשוב לציין. אני חושב שהמון אנשים שבסופו של דבר מבטיחים ליוצר כסף, שולטים גם המון על הבחירות שלו. יצא לך פעם שהבטיחו לך באיזה קמפיין משהו ולא קיבלת אותו? קרה גם שלקחתי החלטות שלא לקחתי לאור ההתנהלות שלי. שלקחתי לאור ההתנהלות שלי שלא רציתי. רוצה לתת דוגמה? משהו כזה? זה קורה, אחי, זה קורה. זה כאילו לא לעבוד איתו, ולא לעבוד איתו. כאילו, מדבר איתך יוצרים, לא לעבוד עם היוצר הזה, ולא לעשות עם היוצר הזה תוכן. ולא לעשות עם היוצר הזה תוכן. ואל תפרגן לו, ואל תעשה לו, אל תקדם אותו. וזה משהו שתכלס הוא לא בא ממך. לא. בא ממי שמפיק. אני, אם תראה אותי היום, בשבועיים האחרונים, אני הבן אדם הכי מפרגן, אחי, ונותן, וכל מי שיבוא אליי יקבל חיבוק חם. כי זה מה שאני מאמין. אחדות, תנצח, אחי. אז מה הסיפור שקרה? עזוב את דקות. מה הסיפור שגם קרה עם אינדיגם? גם אינדיגם... זה מעבר לאינדה, אחי. זה בכללי, אני עוד מעט אגע על אינדה בספציפיות, אבל זה בכללי, בכל יוצר תוכן, זה מעבר גם אליי ולדה כהן, כאילו, זה, אתה יודע, אני ועידן, אם אתה תסתכל על השנה וחצי האחרונות שלנו, לא עשינו שיתוף פעולה כמעט עם אף יוצר תוכן, אחי. זה היה רק אני והוא, ועוד איזה 3, אחי. כי העוגה קטנה. כי זה מעבר לעוגה, זה גם המון נופל על המארגנים, סבבה? יש, אתה יודע, 3 מארגנים גדולים בארץ, שזה מוטי לסרי, אבי מורגן, בני מנשה, ואבא של עידן, מי שניהל אותנו. ואתה יודע, לפעמים לא מסתדר. אתה יודע, לפעמים לא מסתדר בין מארגנים, וזה אחוזים כאלו, זה אחוזים כאלו, זה ככה, זה פה, זה שם, פיתוצים, אנשי עסקים. למה, ועשיתם שיתוף פעולה עם, נגיד, עם... היה שיתופי פעולה טובים. בן, לא? לא, אבל בן לא חתום בשום סוכנות, זה הקטע. הבנתי. אני אומר, יוצר תוכן שחתום אצל אבי בספורט, או יוצר תוכן שחתום אצל מוטי בלייב, ומישהו שחתום אצלנו אצל אלי. זה קשה, כאילו, כי אם אתה לא עובד ביחד באופן עקבי וכלכלי, אם זה אירועים, או הופעות, או קמפיינים ביחד, אתה לא תפרגן ותעשה איתו תוכן כחבר, אחי. וזה הדבר הכי עצוב בעולם, אחי. זה כואב לי שאני הייתי שם, לא הייתי יכול לבוא ולתת לו יד ולעזור לו, אחי, או לא לתת לו יד ולעזור לו, אחי. זה כואב לי, אחי. כי מה אנשים מסתכלים היום בתעשייה הזאת, אחי? אם אתה נותן לו עזרה ותקדם אותו, אתה צריך לקחת ממנו את הפירות. למה? שמע, אחי, שירוויח. אתה לקחת סיכון אדיר, כי כל היוצרים הכי גדולים, עם הכי הרבה קהל, שאתה יכול לעשות איתם שיתוף פעולה היום ולהגדיל את המותג שלך, הם נמצאים בסוכנות, אחי. נכון. בסופו של דבר, סוכנות זה הגבלה. סבבה? אתה צריך למצוא מישהו שהוא לא... שיש לו, אתה יודע, יחסי שנאה, אהבה עם מישהו אחר. אני לא אוהב לחבר רגש ועסק. אני אוהב עסק ורגש. אני אוהב להפריד את הדברים. אני אוהב אותך, אני אוהב לעשות איתך תוכן, אפשר גם להרוויח מזה. אני לא חושב קודם כל, אפשר להרוויח מזה, בוא נעשה תוכן. זה ההבדל הדק, אחי. וזה למה היום, בשבועיים, 3 האחרונים, אני עושה שיתופי פעולה עם יוצרי תוכן כמו רונן ועודד בקיק, ושיתופי פעולה עם זיגי, דושי, סייקניק ובר, ובעזרת השם גם עם כולם, אחי. אני חופשי, אחי, רואים את הפרצוף שלי סוף סוף בכל מקום. אז אתה אומר שהיית באיזשהו, כאילו, הסוכנות הקבילה אותך, אחי. אני חושב שזה לא רק אותי, אני חושב שזה כל יוצר תוכן. שהיום בסוכנות, הסוכנות מסתכלת עליו, ומסתכלת קודם כל על הסוכנות ואז עליו. וזה בסה. החלום הגדול, הרטוב, אחי, זה שכל היוצרי תוכן יפתחו סוכנות. משלהם, אחי. עכשיו, יש כאלו דברים בחול, אם תיקח את סיידמן, מיסטר ביסט, סיידמן, 7 חברים. כל אחד האחוז שלו, אחי, 13%. והלכו לטרוף את העולם, אחי. רגע. וטרפו את העולם. ונהיו מיליונרים, אחי. כי לא היה שם אינטרס, אחי. כולם עבדו ביחד. אתה אומר שהמודל הכי טוב ביוטיוב זה סוכנות של אדם אחד. שוויון, אחי.
שיש שוויון. סוכנות של אדם אחד. שוויון, אחי. שיש שוויון, דברים רק יפרחו, אחי. בלי אינטרסים, הוא מקבל ככה, זה מקבל ככה, זה מקבל ככה, סבבה, שמים את זה בצד, אוהב. זה כמו שתיקח שופט בבית משפט, הוא מקבל את 100,000 בחודש שלו, הוא יכול לשפוט עכשיו באהבה, הוא לא מושחת, הוא מקבל את הכסף שלו, הוא עכשיו ישפוט את הסיטואציה כמו שצריך, זה כמו פה. אם כולם ישפטו את עצמם עם בן אדם, כאילו, ככוח אחד, כגוף אחד, אף אחד לא ידאג משום דבר, אחי, אתה מבין? וזאת הסיבה העיקרית לתחרויות שקורית עכשיו, שכאילו, כי כל אחד, אחי, עם מארגן אחר וסוכנות אחרת, וספציפית על אינדה לא קשור לסיפור הזה של הסוכנויות, אינדה ואני היינו חברים מאוד מאוד טובים, הוא היה אח שלי לפני שנתיים, עשינו גם דברים ביחד, כל הפרויקטים הכי גדולים שלו, אם זה לחנוק או לגנוב, או כל ולוג שהוא היה רוצה, או כל דבר שהוא היה רוצה לפרגן, אם זה מהמוצרים שלו, או דברים כאלו, היה לנו טאקל, שהיה כזה טאקל משולש, ביני לבינו לבין עידן, שעשיתו אני והוא אינדגי משהו ביחד, וכאילו אני ועידן גם רצינו לעשות את זה, אבל אז זה היה בתקופה של מנורה סטארס, וכאילו יצא לנו דיל, עידן התעסק דברים אחרים, כאילו עידן דקו, אני התעסק בדברים אחרים, ולקחתי את ההזדמנות לעשות את זה עם אינדגים, אבל כאילו, לכאורה לא אמרתי את זה לדקוין, אתה מבין? אז כאילו לא ראיתי איזשהו חובה להגיד לעידן שאני עושה את זה עם אינדגים, אתה מבין? חובה להגיד לדקוין. אז עשיתי את זה, ונוצר שם איזשהו ביף משולש, אני לא אפרט, פת כבודם, אחי, ומשם, אתה יודע, בסופו של דבר, כי אני ודקוין חברים במזמן. אז כאילו, אתה צריך לפור צד. הייתי באמצע, אני אוהב את שניהם. הם היו אחים שלי. אני חושב שבמקום לבחור צד, אם היינו ביחד, זה היה הרבה יותר גדול, אחי, והרבה יותר מוצלח. בטח, תחשוב שאתה, הנה גם היוטיובר הכי חזק היום. חד משמעית. והוא יוטיובר שלדעתי, אני מאוד מעריך אותו. כן. כי הוא באמת, אז שעבדתי איתכם, אז אינטגרם תמיד היה יותר רציני. כאילו אינטגרם באמת היה עושה מזה כסף. היה לוקח את זה בעיתום צד למרצ'נדייז, דברים כאלה. זה מעבר ליותר רציני. כאילו זה... אני אגיד לך מה, אני אגיד לך גם למה היה את הטאקל האחרון עם אינדה, שתדע, יוצרים ביוטיוב, לכאורה אני אגיד את זה, פחות מתחברים אליו. כי אני חושב שכולם באים מפרגנים ונותנים לו, הוא גם מפרגן ונותן במה לאנשים, אבל הוא צריך יותר. הוא צריך יותר, הרבה יותר. כי לפני שנתיים נגיד, 3, כשהיה באמת שיתופי פעולה, אחי מים, אחי, כל ולוג שלו, אחי, כל דבר, אחי, היינו באים, כל ולוג שלי הוא היה בא, כל ולוג של כל יוטיובר, אנשים היו באים ומתפזרים. כן, אני זוכר, עשיתם ולוג פעם אחת בקמפיין שאנחנו עשינו, ביחד איתי עם הכדורגל. עם הכדורגל מים. כן, זה היה ככה, אחי, זה היה אהבה הדדית ופרגון הדדי. היום אין מצב שדבר כזה קורה? לא. וואו. שנתיים שלמות של אירועים, מארגנים, אגו, קנאה, רצח בעיניים, למי יש יותר גדול, אחי, ומי עושה יותר, אחי. וזה בסה. עכשיו, לאחרונה היה איזה טאקל שהוא שלח איזה הודעה מאחורי הגב לרונן ג'יג'י, והוא שלח לי את זה רונן, כי סדרתי את העניינים עם רונן, והוא אמר שמכרתי את הנשמה שלי לשטן, ועשיתי שם תוכן וזה, והוא כאילו לא ציפה שרונן יוציא את זה. עכשיו, כן הצפתי את זה, כאילו כן להעמיד את אינדה במקום, ושאף יוצר תוכן במיוחד, שהוא הגדול בישראל עם מוניטין כזה פסיכי של, אחי, יש לך הכל, מה אתה עושה? כאילו, יש לך פרנסה, סאבי. מה זה מכרת את הנשמה שלך לשטן? כן, הוא כאילו אמר שאני איבדתי את הערכים שלי, כאילו, ואנשים אחרים לא הסתכלו ככה. כן עשיתי החלטות לא טובות, כן אולי עם הרובלוקס, זה מנורה גיים, זה פה ושם, אבל אני לא רצחתי אף אחד. אני חושב שיש בי הרבה יותר טוב מאשר רע, וכאילו, זה בסה שהמוח הרגיל מסתכל על הרע יותר מאשר הטוב, אחי. וזה בייס אותי ככה שהוא דיבר, הוא כן התנצל, אני אומר לזכותו, הוא כן פרגן לי גם בסרטון האחרון שלו, אבל כן גם דיברתי איתו בפרטי, וסידרנו את הדברים, והשארנו את הכבוד ההדדי בינינו, ואולי בעזרת השם נמשיך נעשה משהו ביחד, אבל העיקרון המרכזי שניסיתי להעביר פה, עם הסיטואציה הזאת ספציפית עם אינדה, זה שצריך אחדות, אחי. צריך אחדות, אתה מבין? צריך אחדות אחת. זה מה שבאתי להגיד. אם אינדה היה בא אליי, אחי, והיה מדבר איתי, כאילו זה כן הגיוני שהוא לא תדבר איתי 2 אז אין לו מה לשלוח לי הודעה כזאת, אבל כן, אחי, אתה יודע, אח שלי, בוא נשב על קפה, בוא נסדר את העניינים. שמע, בתור צופה מהצד, פעם הייתי יותר צופה. עכשיו אני פחות. אני מכיר אותך ודקוין בגלל עבודה משותפת, ואני מדי פעם צופה בזה. אני זוכר את יוטיוב שהיה תוכן איכותי ושאנשים מאוד מאוחדים. ואני חושב שאתם לא באחדות,
ואני מסתכל על זה בתור צופה מהצד, שצופה בכם, ואני אוהב את כולם, כן. שאתם לא באחדות, כל אחד מזיק לעצמו. כן. דה כהן מזיק לעצמו כי הוא לא באחדות. אתה מזיק לעצמך כי אתה לא באחדות. הוא מזיק לעצמו כי הוא לא באחדות. כאילו, אם דה גיים מזיק... כולם מזיקים לעצמם כי אתם לא באמת באחדות. כשהייתם באחדות, ניצחנו. הייתם מנצחים, אחי. ניצחנו, אחי. דה כהן עכשיו עושה ולוג, וואלה, ולוג, אז בזמנו, אחי, קיבל עליו קיבל סכום יפה. כולם באים, אחי, לעזרתו. סכום. יש קמפיין עכשיו, לא יודע, יש לכם עם אקסל, אתה לא מקבל מהקמפיין הזה של אקסל, אבל אם דה גיים כן מקבל מזה, אתה בא לעזרתו, אחי, והתוכן, אז התוכן היה טוב. אני חושב שכל אחד מכם איבד קהל, אחי, נטו בגלל זה. כאילו נטו כי שכל... חשוב לומר שזה לא רק אנחנו, זה גם האנשים מאחורי הקלעים, כן? כמו שאמרתי מקודם, זה לא רק אנחנו. זה, נקרא לזה, המון התחשבות כללית על הסביבה גם עצמה. עכשיו, כמו שאמרת, יוטיוב של פעם, כאילו, אחדות, זה מה שעכשיו אני כאילו לוקח איתך לנושא של קיק. כן, אז בוא נדבר על פלטפורמת קיק. הפלטפורמת קיק זה פלטפורמה מדהימה, שנכנסתי אליה ממש לפני כמה שבועות, וזה אדיר, אחי. קיק לקחו את הקונספט של להיות עובד 9 to 5, כאילו, אתה יודע, עובד במשרה מלאה, הכי שכיר, ולהיות סטרימר שכיר. אתה מקבל על השעות צפייה שלך, על אנשים שרושמים לך בצ'אט, על הכמות צופים שלך, ואתה מקבל על זה כסף. אחי, תחשוב איזה פסיכי זה. יוטיוב לא קרובים לזה בכלל, טוויץ' לא קרובים לזה בכלל, זה כאילו שתי הפלטפורמות סטרימינג המתחרות לקיק, וזה כזה פסיכי, תחשוב שיוטיוב זה 70, 30, 60, 40, טוויץ' זה גם 60, 40, 50, 50, קיק זה 95, 5, אחי. וואו. 95, 5, כאילו יכול להיות שהם ישנו את זה, כי זה באמת מטורף, אבל זאת פלטפורמה, שעכשיו הסטרימרים שם, אם זה רונן, אם זה עודד, ואם זה עוד כמה, שאני עושה איתם תוכן. כולם אוכלים, כולם נהנים, שעות על גבי שעות אפשר לשחק ולעשות דברים ביחד. וזה כיף, אחי. זה כיף. אני מקווה שרק הפלטפורמה הזאת תגדל, ושכולם יעברו לשם בסוף, אחי. כי עכשיו אם אתה לוקח את יוטיוב, נגיד שיש שם איזה 600-700 unique viewers, כאילו 600-700 אנשים שצופים ביוטיוב, אז בקיק יש 70,000. עכשיו, ואין שם הרבה קהל. אם בקיק נגיע ל500,000, נגיד unique viewers, ולכולם יהיה צופים, לא הוא 3,000, לא הוא 2,000, לא הוא 3,000, לא הוא 1,000, לא הוא 4,000, איבנטים מיוחדים, לא הוא 10,000, 12,000, תקשיב טוב. תקשיב טוב. זה יכול להיות פתרון אדיר לאחדות של יוצרי התוכן בארץ, אחי. כי אתם תהיו שבעים, והעוגה תהיה יותר גדולה גם. בדיוק, אחי. אז חבר'ה, אז בואו לקיק. בואו לקיק. בואו לקיק עכשיו. חבר'ה. איך עושים לך סובסקרייב? שימו עוקב, אחי, קיק /מאסטר אוהד. מטורף, אחי. תורידו את האפליקציה, תורידו אותה, תפתחו משתמשים. זה ליטרלי הדבר הכי טוב שצופה יכול לעשות ליוצר, תחשוב איזה מטורף. אתה כבר צופה בו, וליטרלי עצם זה שאתה צופה בו, אתה נותן לו כסף, אתה לא תורם לו, אתה לא עושה איזושהי סאבסקריפשן זה כסף, אתה ליטרלי רק צופה בו בחינם, ואתה מביא לו כסף. נכון, זה, ואני חושב שהעניין של... שוב, אני אומר לך, בתור בן אדם מהצד, יש הרבה אגו, אחי. המון. יש הרבה אגו, וזה קשה לשחרר מהאגו הזה, ולהגיד, אוקיי, עזוב את כל מה שהיה, דף חלק, אחי. אני בן אדם כזה, אבל אני מאמין שזה הפתרון, אחי. זה הפתרון, אחי. אז גם הפלטפורמה קיק זה פתרון, אבל אני חושב שהפתרון הכי טוב בין כל יוצרי תוכן כדי להגיע לאחדות שהייתה פעם, אחי, זה לשים את האגו בצד. לשים את האגו בצד, לשים את כל ה... זה קשה מאוד, אחי. וגם להאמין בשפע, אחי. בוא נגיד שאני יכול לומר על עצמי, על בשרי, שעשיתי את זה. התנתקתי ממקום שהיה שם אגו. עזבתי את האגו בצד, ועכשיו אני סוף סוף עושה עם אנשים אחרים תוכן. ומפרגן להם ונותן להם. ויש איזשהו כבוד הדדי שחיפשתי אותו בשנים האחרונות האלו, אחי. והלוואי שזה יתפתח, ובעזרת השם, אחי, שכולם יהיו ככה, ושנאכל מאותה עוגה, כי בסופו של דבר כולנו מתפרנסים מזה, וכולנו רוצים להקים משפחות מזה, וכולנו רוצים לקנות בית מזה, ולהביא ילדים, ולהתפרנס, ולעשות את זה בהכי אהבה שיש. חד משמעית, יוצר תוכן זה לדעתי העבודה הכי נחשקת בעולם עכשיו. לדעתי, כל אחד החלום שלו זה... אבל זה העבודה גם הכי קשה בעולם עכשיו. כן. הכי קשה, אחי. כי זה מערב המון רגש. אתה צריך אור של פיל, אחי. אני בן 22, התחלתי את הדרך שבגיל 13, עברתי לדעתי דברים שמעטים עברו בעולם שלהם של יוצרי תוכן, פרצופים לא יפים, התנהגויות לא יפות, סיטואציות מאוד קשות, וזה לימד אותי, ומה שלימד אותי, סיפרתי היום בפודקאסט. ואני מקווה מאוד שכל יוצר תוכן מתחיל, או בכללי כל צופה,
יבין את המאחורי הקלעים שקורה כיום בתוכן הישראלי. ושוב, אני אחזור על זה, אני חושב שאתם יכולים לעשות פי 3, פי 4 יותר כסף ממה שאתם עושים עכשיו, אם תהיו באחדות. הלוואי, אחי. אני מאוד מקווה. ובן אדם מאמין גם אם נדבר רגע על המדינה שלנו, אחי, אנחנו תמיד יודעים שמע, אחרי 7 לאוקטובר, שזו המכה מאוד חזקה שקיבלנו. תראה איזה אחדות הייתה, אחי. תראה איזה אחדות הייתה. ושהייתה אחדות ניצחנו, אחי. ואנחנו מנצחים. שמחה באה מאחדות. ולדעתי, בתור בן אדם מאמין שהקדוש ברוך הוא בסופו של דבר רוצה אחדות, אחי. נכון. וזה לשם הוא מכוון, ודברים מצליחים. כן, דברים מצליחים של בתורה, אחי, האחדות, עם ישראל מאוחד, בחיים לא הפסיד בקרב. היו 400 לוחמים, הם היו 20,000, ניצחו. למה? כי הם היו באחדות ואהבת חינם. למה בית המקדש נחרב? שנאת חינם. נכון. זה מה שקורה היום. שלא תהיה שנאת חינם, בית מקדש שלישי, אחי. וזה מעבר לבית מקדש שלישי. יש אנשים שיאמינו בזה, לא יאמינו בזה. זה מעבר לזה. יש אחדות, יש שמחה. וזהו. וזה המסר שלנו לפודקאסט הזה, אז לסיום, איפה אתה רואה את עצמך בעוד 5 שנים, עוד 10 שנים? אתה עדיין מתעסק ביצירת התוכן? בעזרת השם שעוד 5 שנים תהיה לי אישה. בעזרת השם. אתה רווק עכשיו, כן, נכון? רווק. תחפש מישהי? שלחו לי באינסטגרם הודעה אם אתם מחפשות אישה בבית טוב, או עד נקודה אבידבול, סתם. אבל עוד 5 שנים עם אישה. עדיפות לשומרי שבת. עדיפות, לא חובה. 5 שנים עם אישה, בית, ילדים. כן ממשיך עם התוכן. כאילו, אני חושב שלפחות כאילו שאני אתחתן, אני אמשיך עם התוכן, כשאני אביא ילדים לעולם אולי פחות. אבל אלוהים גדול, אתה מבין? אני לא יודע. כאילו, אני כרגע, בוא נגיד ב5 שנים הקרובות, המקסם הכל. המקסם הכל. כאילו, מכל דרך כלכלית, העקרונית, תוכן, הכל. אני רוצה להגיע לאינסוף שלי, להגיע לכל מקום, ברמה של הכי חול, הכל, אחי, הכל. כי אני באמת מאמין בעצמי שאני יכול. ובעזרת השם, אחי, אני באמת אשתדל לעשות הכי טוב שלי ולהגיע הכי רחוק שלי. ומשם, אחי, אלוהים גדול, אני יכול להיות במאי, אני יכול להיות סוכן, יכול להיות איש תוכן, איש קריאיטיב, איש AI עם תוכן, יכול להיות הכל, אחי, אלוהים גדול, ברור העולם מחליט, אני לא יודע מה יקרה לי עוד שעה, עוד דקה. ובעזרת השם, בוא נגיד, המטרה העיקרית, לבנות בית בבית ישראל, להיות בשקט כלכלי, ולהעביר רק שמחה, אחי, לכל מי שצופה, אחי, זה הכל. אמן. יאללה, אחי. תודה רבה שבאת לפודקאסט. תודה רבה, מקווה שומעים. כן, כן. ספר להם פשלה? לא, בסדר. זה הפודקאסט השני שאנחנו מצלמים, כי זה, אבל מאמין שהכל לטובה. זה יצא יותר טוב. זה יצא יותר טוב. יאללה, אח שלי, תודה רבה שהגעת. חבר'ה, פרגנו לניתאי האלוף, תגיבו את מי אתם רוצים להביא פה לבחור, לבן אדם הבא. לפודקאסט הבא. כן. מי הבן אדם הבא שתרצו, תכתבו בתגובות. כן, וואלה, אם אתה עושה איזשהו continuation מהפודקאסט שלי, לדעתי, הדבר הכי מעניין שאתה יכול להביא, זה להביא איזה מארגן. כן. איזה מוטי, איזה אבי, איזה בני. כן. איזה אנשים כאלו. זה שהם יספרו את הצד שלהם, כי יש להם אחוז לא קטן למה שקורה כיום בתוכן הישראלי, אחי. יאללה, סגור, אחי, קיבלתי. יאללה, תודה רבה. Peace and love.